זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. יום מעניין יש לנו. קודם כל, מיד נדבר עם נציג חב"ד שיגיב לדברים של יאיר לפיד בסוף השבוע. גם טל גלבוע תהיה איתנו, נדבר על האסון האקולוגי, באמת הנורא שככה חופי ארץ ישראל התמלו בזפת שגרמה לבאמת אסון נורא והיום. וגם לירן לוי, כתב המשטרה של וואלה ניוז, עם עדכונים מאוד מעניינים בגזרתו, יהיה איתנו כאן באולפן בהמשך השידור. שלום לאבי גרינצייג. שלום וברכה. מה נשמע? אתה מתחיל לפחד מלפיד, האיש מחלק פה איומים על ימין ועל שמאל. כן, אני ארדוף אתכם, הוא אומר לנציגי חב"ד. את יודעת מה, הוא אמר את זה נראה לי לנחום ברנע בתור מסר לנציגי חב"ד, אבל כך או כך. לא, הוא הרים טלפון, הוא אמר, צריך להגיד, הוא אמר שנחום ברנע בעדיות בסוף השבוע, הדברים שנאמרו שם. אני מנסה להבין, איך הוא רדוף את חב"ד? חב"ד, באמת, אני לא חב"דניק ולא חשוד כחב"דניק, אני ליטאי, זה הכי, את יודעת, הכי רחוק על הנייר, אבל באמת, מה, הוא יגיע לבית חב"ד באיזה חור ולא יקנה שם אוכל? איך הוא בדיוק יעניש את חב"ד? הם לא מקבלים ממנו שום דבר, הם לא אנשים שזה. עכשיו, חוץ מזה, מה זה בדמוקרטיה השפה הזאת? אני ארדוף אתכם? אתה יכול להגיד, זה לא מתאים, אני מצפה שחב"ד לא תתמוך? אני אגיד לך כך. בשבועיים האחרונים מתדרך לפיד עיתונאים ופרשנים, ואני שומעת את זה בפרשנויות שלהם, שלפיד התמתן, שלפיד הפסיק לתקוף את החרדים, שלפיד זה כבר משהו אחר. כבר לא יותר משבועיים, כבר כמה חודשים שהוא עובד על כן, כאילו תדמית החדשה. אבל שמעתי את זה בשבועיים האחרונים ביתר סט. ופתאום הכל מתפוצץ. בורח לו. לא. עכשיו, אתה יודע, הוא גם, צריך להגיד, הוא לא הכחיש את הדבר הזה. כלומר, ראיתי אתמול את רינה מצליח אומרת, הוא הכחיש. רינה מצליח, רינה מצליח, את עיתונאית, את צריכה להבין שההודעה של לפיד, שאנחנו נראה אותה גם בהמשך השידור, עלינו הייתם בנושא, זה לא הכחשה, זו הבהרה לדברים שהוא אמר שהוא לא ירדוף וכו' וכו'. אבל הדברים נאמרו. הדברים נאמרו, וצריך להגיד, חסידות חב"ד, זו החסידות שכל ישראלי שנמצא בחו"ל יזכה למענה הולם, בין אם זה ימני או חולני או לא משנה מה. יש גם בארץ המון פעילויות לילדים ודברים וזה, ואני רוצה להגיד מילה על חב"ד, אנשים לא מבינים לפעמים מה בדיוק המטריה שלהם. חב"ד זה חסידות שהיא בערך כמה אלפי נפשות, אנחנו לא יודעים בדיוק ללמוד אותה, בין 5,000 ל-10,000 מצביעים, אם נקרא לזה כך, ויש הוראה של הרבי, הרבי מחב"ד שנפטר, יש הוראה של להצביע למפלגה שפה נכנסים כל מיני פרשנויות, אם הוא התכוון למפלגה הכי ימנית או הכי חרדית. לאורך השנים היה איזו תופעה שחב"ד הצביע לבן גביר הרבה פעמים ושרפת הקולות שלה. בחירות האחרונות היה שינוי מגמה, היה בית דין של רבני חב"ד שיצא בהוראה להצביע ליהדות התורה. ורוב באמת ראו את זה בכפר חב"ד. הם מצירים את זה, הם אומרים את זה באופן מוצהר, הם אומרים באופן מוצהר. כן, היה בית דין רבני חב"ד בהודעה שצריך להצביע ליהדות התורה. ו-80% בערך ראו את זה גם מאוד דרמטית, מי שבודק את הקולות של כפר חב"ד, נגיד, יהדות התורה קיבלה שם פעם לפני זה 20%, 30%, ואז היא גדלה ל-70%, 75%. ראו משהו באמת שקרה. ההנחה היא שהפעם חלק מהם כן יחזרו, היות ויש מפלגת ימין שאמורה לעבור את אחוז החסימה, אז יחזרו לסמוטריץ' איזשהו אחוז, אנחנו לא יודעים כמה. אבל בשום שלב זה לא יהיה שהחסידות תגיד ללכת להצביע סמוטריץ', זה ברור. כן. ולכן האיום שלו זה קצת גם כאילו, גם חוסר היכרות, אתה יודע, תברר לפני שאתה משחרר. תשמע, זה הרפש בפוליטיקה, באמת, מתחת לכל ביקורת, האמירות האלה, אני ארדוף אתכם, זה באמת, זה באמת דוגמה לפוליטיקאי ש, אתה יודע, אומרים מפלג ומסית, זה דוגמה לפוליטיקאי שמפלג ומסית, נכון. שרודף חסידויות. ותמיד יש לנו את ההקבלה, את יודעת, הרי למה הוא אומר את זה? כי כאילו בן גביר פסול. עכשיו, מה עם הגברת מהעבודה? האם ימת על תומכי העבודה שתרדוף אותם? על תומכי מרץ, על תומכי המשותפת? יאיר לפיד יעיז להיים עליהם פעם שהוא ירדוף אותם? מי שהצביע לי ביזבק? טוב, בוא נעבור לבנט וגדעון סער, מה קורה שם בגזרה הזאת? מתחמם, קצפוי, כן, קצפוי. אבל אתה שם לב שהפרשנים באולפנים מנסים לפייס, לגשר ביניהם. פתאום, חבר'ה, אל תתקפו אחד את השני. אולי חלילה וחס, זה יכול להרוס, זה יכול להרוס את הקואליציה העתידית של לפיד, כאילו. כי מה צריך לזכור שמה שקורה זה ששניהם, כשמאבדים מנדטים, יש שתי אפשרויות. אצל סער, כנראה רוב המנדטים שהוא יכול לאבד נוזלים שמאלה לכיוון של לפיד. אבל אצל בנט רוב המנדטים שהוא מאבד נוזלים ימינה לכיוון של הליכוד. כן. והפרשנים באולפנים פחות אוהבים את זה. בסוף השבוע התפרסם שגדעון סער הוגשה עתירה, כן? בנט הגיש עתירה לוועדת הבחירות שגדעון סער פרסם פרסומים שליליים נגדו, קידם כתבות שליליות נגדו ברשת. אתמול מתראיינים גם גדעון סער וגם יפעת שאשא ביטון, ושניהם לא מכחישים את הדבר הזה. כלומר, הם אומרים, נכון, קידמנו כתבות, אבל זה כתבות שהיו, לא המצאנו שום דבר. האמת, משחק מלוכלך, ברור שיש ויהיה עד הדקה האחרונה, למרות שראיתי שגם הייתה איזה קריאה, נראה לי ששר קרא לבנט, בוא נשכח את העבר. נכון.
לא יקרה, עזבי, הם רבים על אותם מנדטים. כן, אבל גרינצייג, גרינצייג, חשוב, חשוב להעביר פה את הדבר הזה. מפלגת גדעון סער קמה כמפלגת שנאה. זה מפלגת ששונאת את נתניהו ופוסלת אותו ואת כל מצביעיו. זה מפלגה שגדעון סער אמר ברעיון, אני פוסלת בן גביר, וזה מפלגה שעכשיו מוציאה רפש על, על, על נפתלי בנט ומפלגת ימינה. צריך להגיד, הבוט שאתה זורק אותו לכל כיוון ומה שמניע אותך זה שנאה, אז אתה מרגיש את זה בכל הכיוונים. לעומת זאת, גדעון סער אתמול יושב באולפן, ושואלים אותו, מרב מיכאלי, היא פרטנר בשבילך? והוא אומר מילה אחת, בהחלט. וזה מעיד על כל המערך. זה מפלגה שקמה כימין. מפלגה שקמה כימין. הוא יודע שבימין הוא לא מביא מצביעים. הוא גם מכיר, הוא גם מבין, הוא גם יודע לקרוא מפה. הוא יודע שהמנדטים שלו זה בוגרי כחול לבן לצורך העניין. הם לא מגיעים מהימין. שותפות עם בן גביר לא מדברת אליהם. שותפות עם מיכאלי כן מדברת אליהם. הוא גם יודע יותר מזה. אם הוא יגיד שבן גביר פוטנציאל, בן גביר אין דרך אחרת להביא אותו אם לא בחבילה עם הליכוד והחרדים. אין פה אופציה אחרת. ולכן הוא אומר את מה שאומר. עכשיו, אני אגיד לך משהו על שנאה. שנאה מביאה מנדטים. אנחנו רואים את ליברמן, אפשר לא לאהוב את זה, אני לא סובל את הקמפיין שלו, אבל הוא כנראה יודע שזה מביא לו מנדטים. אבל כשמפלגה קמה רק על שנאה וחיה על שנאה, יש לזה מחיר גם. אתה לא יכול להיות מנהיג לאומי או ראש ממשלה, לשאוף להיות ראש ממשלה, אם הלכת רק על קמפיין של שנאה. אם גם בבית ההישגים, אמרת, אני קודם כל כך וכך, ואני גם פוסל את פלוני, זה עוד איך יכול לעבור. כשאתה חי על, אני הנגטיב של משהו, אתה לא יכול להנהיג עם זה. והמנדטים בסקרים לא עושים לו טוב. אגב, לשניהם, גם לבנט וגם לסער. כן, אבל אני חושב שצפינו את זה, נראה לי שגם אצלך דיברנו על זה, שככל שהתקרב לבחירות, הם התייצבו על מספרים ריאליים, ה-20-21 שהוא קיבל בהתחלה, אף אחד לא באמת חשב שזה מספרים שלו. אבל השניים האלה עדיין מדברים על עצמם כראשי ממשלה. למה לא? בואי, ראיתי, לא יודע אם ראיתי. נו, תראה, בנט לא מתראיין אצלי, אם הוא היה מתראיין אצלי, הייתי שואלת אותו, איך תהיה ראש ממשלה עם 10 מנדטים או 11 מנדטים? אני אחדד לך גם מה השאלה שאת צריכה להוציא ממנו. הוא כבר אמר, הוא לא יבוא, זה לא. הוא אמר לפני כמה חודשים שאם יהיה לו בין 15 ל-20 מנדטים הוא יהיה ראש ממשלה. אחר כך הוא ירד ל-10-15 כבר בווידאו אחר. אולי בזה הבא, הוא יגיד שהוא יקבל בין 5 ל-10, זה גם ראש ממשלה. בואי נראה. לא, אבל תראה, באמת, אתה רואה אותם יושבים באולפנים, מזיעים בניסיון להסביר, לא שמקשים עליהם יותר מדי, אבל מזיעים בניסיון להסביר איך תקימו קואליציה. בסופו של דבר, אתה לא יכול להקים קואליציה שהיא ימין עם 10 מנדטים בסקרים. ואגב, זה יהיה גם פחות במציאות. אני אגיד לך משהו. אם יהיה מצב, כמו הסקרים כרגע, אני לא, בואי נגיד שזה הכל פתוח והסקרים לא מתייחסים בצינות, אבל לפי הסקרים כרגע, בנט הוא סוג של שון מוזניים, נכון? אם יהיה מצב כזה, יש שני דברים שתלויים בכמות המנדטים שבנט יקבל. אם בנט יקבל 4, 5, 6, מספר נמוך, הוא ילך בשקט עם קואליציית ימין, הוא יוכל לסחוט משהו, אבל הוא לא יוכל לבקש רשות ממשלה, אף אחד לא מדבר, בחמש מנדטים אתה לא רוצה רוטציה רשות ממשלה, יבקש, זה תיק בכיר, תיק לילד, וכן הלאה. אם הוא יקבל 8, 9, 10 ומעלה, אז יכול למכור שני דברים. קודם כל, יכול להיות שהוא פתאום יחליט שהוא כבר מרשה לעצמו, היות והוא מספיק גדול ללכת עם גוש אחר, זאת אומרת, לאו דווקא עם גוש ימין חרדים, ודבר שני, גם אם הוא ילך עם גוש ימין חרדים, הוא כבר יכול לעלות את רף הדרישות, להתחיל לספר, אני רוצה ראש ממשלה ברוטציה, כל מיני דברים כאלה. לכן ביבי שם דגש חזק מאוד, כרגיל, פחות או יותר, לשתות את מצביעי בנט בחודש האחרון. ראית את רעיון השמות של גנץ? אני כועס עליך, אומר לאברמוביץ'. נורא פגוע, הוא מיש פסקן, באמת. תגיד, תגיד, יש לי שאלה. א', א', באמת, הפוליטיקאים לרגע האלה, כולם, אני רואה גם רעיונות של בנט, וגם רעיונות של גדעון סער, וגם גנץ, כל הרעיון, הוא עוסק בנתניהו. בואי, הוא קיבל... רגע, גרינצייג, תבין את הדבר הזה. יושב נתניהו באולפן, מדברים איתו על ההישגים שלו, כן עשית, לא עשית, מה תעשה, מה לא תעשה. היחיד, הפוליטיקאי היחיד, שמתמקדים בהישגים שלו, או במה שהוא יעשה, זה נתניהו. כל היתר, כן ביבי לא ביבי, כן ביבי לא ביבי, כן להם מה למכור. עכשיו, בני גנץ יושב שם, עכשיו, אתה יודע, זה השופרות. זאת אומרת, אברמוביץ', שאברמוביץ' אומר את הדברים האלה, ושגנץ מתיח בו, והוא כל שנייה מרים לו להנחתה, זה בדיוק השופר. תגיד, למה לא נשאל גנץ? הרי גנץ טוען שלכלכו עליו, יכפישו אותו. למה לא שואלים אותו על הממד החמישי? הממד החמישי, לא נחקר. למה לא, למה לא שואלים אותו על הדבר הזה? אני מבין את הכאב שלו, כי הוא היה רגיל, נתניהו הוא מתרעם באופן כללי לתקשורת וזה, אבל נתניהו כבר רגיל שהוא חוטף מהתקשורת מדין כסדרם ערב, ערב, ערב. גנץ היה רגיל שנה ומשהו שכולם ליטפו אותו מכל הכיוונים. מתי התחילו החבטות? במינון נמוך אחרי שהוא יצטרף למשלת נתניהו, מינון עוד יותר גבוה עכשיו שרוצים שהוא יפרוש כדי לא חלילה לשרוף מנדטים או לסכן את מרץ או את המנדטים שלו. ועכשיו הם חופטים בו בכל הכוח כי הם יודעים לעשות עבודה והם לא רוצים לבזבז קולות לגוש. פתאום הוא גילה שהתקשורת לא תמיד בכיס שלך. עכשיו, את שואלת אותי אם יוציאו את הממד החמישי? אני חושד, לא יודע, אבל אני אומר לך שלא נתפלא אם בעוד שבועיים, פתאום הסקרים יתחילו לגמגם על כחול לבן. כבר מגמגמים. ויהיה חשש שהם לא עוברים, את תראי את החבר'ה בתקשורת מוציאים גם, הכל מוציאים הכל החוצה, העיקר לגרום לו לברוח מהמרוץ,
כי הם לא יכולים להרשות לעצמם שגוש השמאל ישרוף מנדטים, הם יעשו הכל. אתה אומר, המערכת המשפטית בשירות השמאל ממשיך מלא מלא, והתקשורת מוגסת לדבר הזה. טוב, אבי רבינה מצטרף אלינו, שלום אבי, רדיו קול חי. שלום, צהריים טובים. ראית את הרעיון של גנץ? תגיד, יש לך איזה תובנה בעניין? טוב, האמת שעברתי על הרעיון של גנץ, אתה יודע, תבטיחו רעיון עצבני עם בני גנץ, אני ראיתי רעיון מתודרך על ידי יועץ חדש עם אג'נדה חדשה, ספי שקט. בואי, מי שמכיר קצת את אנון אברמוביץ' ואת בני גנץ, ראה שהשאלות, קודם כל הרעיון היה ארוך, חד משמעית, רעיון של אולי 9 דקות או 10 דקות, זה נראה כן. רעיון של שעה שצמצמו אותו ל9 דקות. דבר שני, עם כל הכבוד לרעיון העצבני, אמנון אברמוביץ' קובע בשאלות עובדות, ואז בני גנץ נדרש לענות לאותן שאלות. זה נחמד מאוד שהוא יוצא על דרי, יוצא על נתניהו, ציפיתי לי יותר. כן, אתה יודע, גם אני כועס עליך, והוא אומר לו למה, הוא ישב שם כמו איזה, ניצב במשחק שלו, זה היה, אתה יודע... וגם לא שאלות, יערה, שבא אמנון אברמוביץ' ומניח עובדה שאף בנק לא ייתן ערבות לאריה דרי, זה לא שאלות, אתה מניח עובדה, אתה מצפה שגנץ תשחק במשחק שלך, זה מה שקרה. מה שנקרא, תעבדו יותר טוב על כישורי המשחק שלכם בעניין הזה. לגמרי. רגע, אני רוצה רק להגיד במילה, יכול להיות שפשוט תעשו חזרות על השם של אמנון, בואי, אצל גנץ גם זה אפשרי. טוב, רבינה, עוד עדכונים בזירה הפוליטית, הליכוד הולכים להשיק את הקמפיין שלהם בקרוב. טוב, קודם כל שחררו קצת את החקים שהיו קבולים, היה הרבה טענות של חברי כנסת שמעלימים אותם, שנותנים רק לסתרים לדבר. עכשיו, אני מצליח להבין את הטענה, כי בסוף אנחנו נמצאים במגפה, והרבה יותר טוב לליכוד שתבוא 10 רגע ותדבר על השמיים הסגורים, ושיבוא אדלשטיין וידבר על משרד הבריאות. אבל כנראה הבינו שאנחנו מצטמצמים לכיוון הבחירות, חודש לבחירות, באמת מהיום זה הזמן שכולם יכולים לשחרר, ואמרו להם גם, דברו חופשי מה שנקרא, אין לכם מה להפסיד. וכן, ביום רביעי גם השקת הקמפיין, עדיין לא, אני מאמין שהפרטים האחרונים עדיין נסגרים, אבל בהחלט מתנים בחירות. בוא נגיד, האם אני עושה את זה בהשוואה לחרדים, ששם עוד הכל צולע ומחכים לרגע האחרון כמו תמיד, בליכוד אפשר לומר שנמצאים עמוק עמוק בתוך הקמפיין. תגיד, אתה מצליח להבין את השיטה של גדעון צער? אני באמת, אני מסתכלת עליהם, אגב, אתמול עוד פעם שושה ביטון אומרת, למה לא משחררים גם את חטיבות הביניים, עוד פעם הזעקה הזאת של לפתוח, לפתוח, לפתוח. אתה מבין את האסטרטגיה שלו? הוא בינתיים, מה שנקרא, צולל בסקרים, אבל אין פה שום, לא רואה פה שום שינוי, אתה יודע, זה התחיל כרק לו נתניהו, ממשיך כרק לו נתניהו, לאן זה הולך הדבר הזה? תראי, את שואלת על שושה ביטון, אבל יכול להיות, בוא נעזור רגע את הנושא הזה של חטיבות הביניים, שיש פה באמת טענה מודדקת על כיתות זין ח' שאין סיבה שלא יחזרו ללימודים. תראה, אבל אם הממשלה רוצה לפתוח בהדרגתיות, וזו, אתה יודע, וזו ההמלצה של משרד הבריאות, אז עוד פעם, האמירה של לפתוח, לפתוח, אנחנו יודעים לאן זה הולך בסופו של דבר. יכול להיות. אני לא מזלזל בטענה, אבל יש לי טענה גדולה יותר, אם את מעלה את גדעון סער, האם זה אותו גדעון סער שהיה סער בממשלת נתניהו, ואולי כן היה מגנה את ההתבטאויות של אבתיסאם מראענה, מספר 7 במפלגת העבודה, זה לא אותו אחד שקפץ הבוקר לגנות את בן גביר וסמוטריץ' על אזכור, פסול אגב, אזכור פסול של סממני השואה בסרטון של הציונות הדתית. כן. האם אותו גדעון סער, אפשר לעבור על הפיד שלו, קפץ גם כשהתפרסמו הדברים המזעזעים שאמרה אבתיסאם מראענה, הוא לא היה שם בשביל זה, ופתאום... אתמול הוא אומר שמיכאל היא שותפה שלו, הוא אומר היא שותפה אופציונלית בהחלט, מרב מיכאל ומפלגת העבודה. אז בי מרב מיכאלי, בן גביר כבר טוען שאבתיסאם מראענה אולי תהיה שרה לעתיד בממשלת שר, אבל בסוף זה בדיחה, גדעון שר גם לא הולך להקים פה ממשלה כנראה בשנים הקרובות, אבל הצביעות ניכרת, כי גדעון שר לא יכול לבוא ולשתוק כשמדברים על חללי צהל וסממנים של השואה בצורה כזו או אחרת, כשמדובר בשמאל ואולי יהיו שותפים שלך בעתיד, וכשזה בן גביר וסמוטריץ' רק בגלל האינטרס הפוליטי, אתה קופץ לגנות. בלי קשר לזה שסמוטריץ' היום העמיד אותו במקום ואמר, לפחות תגנה בזמן, אתמול כולם גינו, מה אתה נזכר היום בבוקר, קצת משהו צולע בקמפיין שלך. כן. טוב, ובגזרה בשמאל אנחנו רואים שזה הולך לאותו מקום, אני רואה את העבודה ומרץ מתקדשים ביניהם, מרץ כבר בסוג של קמפיין גוואלד. כן, האמת שתראי, מרץ נע בין 4-5 מנדטים, וראיתי סקר של כאן לפני שבועיים שאפילו לא עוברת את אחוז החסימה, בסוף אני חושב שזה או העבודה או מרץ, כלומר אי אפשר לומר גם מפלגת העבודה מפתיעה בגדול עם 6 ואולי אפילו 7 מנדטים, ובסוף גם מרץ, הם נעים פחות או יותר על אותו קהל יד, אני מאמין שהתחרות תהיה צמודה עד הבחירות,
התחושה שלי שאחד מהם לא, אחת מהם לא תעבור את אחוז החסימה, וזאת תהיה מרץ. וגם כחול לבן בכל הסיפור הזה, וירון זליחה. אגב, אני לא רואה קריאות לירון זליחה לפרוש, כמו שאני רואה קריאות לגנץ לפרוש. תראה, האמת היא שגם לשניהם, גם לירון זליחה וגם לגנץ, אין מה להפסיד. גנץ, צריך לזכור, יש לו מלא כסף בקמפיין הזה, מפלגה עשירה עם מספר מצומצם של מנדטים, ואת רואה, גנץ משקיע את כל הכסף בקמפיין אגרסיבי ורעיון עצבני באולפן שישי. ירון זליחה, אני לא מצליח כל כך להבין את המינים שלו, במקום לחבור הוא כבר לא יכול, אבל במקום לקחת אחריות ולפרוש מהמרות, החליט שהוא רץ עד הסוף, אולי יש לו עוד סיכוי, אני לא יודע, בסקרים זה לא נראה. אבי רבין, הרדיו כל חי, תודה רבה. תודה. כן, משפט ואנחנו עוברים... מרץ יש לה בעיה, יש לה מצד אחד בייס. יש לה בייס נאמן, אבל הבייס הזה הוא לא 150 אלף מצביעים, הוא 80-100 אלף מצביעים, ואז היא תמיד צריכה להשיג את העוד נתח, את העוד זה. עכשיו, היה לה את זה תמיד גם מערבים וגם מצביעי שמאל. מה שקרה זה שגם יש משבר בחברה הערבית שפחות מצביעים לה, וגם מצביעי שמאל קשוח, פתאום מזהים בעבודה מחדש משהו אפילו יותר אותנטי ממרץ, יותר שמאל מובהק ממרץ. יהיה פה בהמשך השידור הזה בחור עלג בריאה, שהוא גם יהיה אצל רשימה משותפת, גם יהיה אצל מרץ, והוא גם נשאל אותו קצת על החברה הערבית, כמה באמת הולכים עם אבתיסאם מראענה, כמה הולכים עם הליכוד, כמה הולכים עם מנסור עבאס, זה מאוד מעניין. יש משהו חדש גם, אגב, יש מפלגה פרו-ציונית. נכון. שגם עושה איזה אחוז, מקבלת איזה אחוז, זה גם מעניין, כן. טוב, הרב מוני אנדר מצטרף אלינו, שלום. הרב מוני אנדר איתנו? שלום. שלום כבודו, מצעירי אגודת חב"ד ומנהל אגף הדוברות של חב"ד. שלום, שלום. שלום וברכה. טוב, ראינו בסוף השבוע את האמירות של לפיד בטור של נחום ברנע, אני ארדוף אתכם, הוא אומר, לא את זה חברים, זה התגובה, בואו נראה את הדברים של נחום ברנע שכתב. הוא אומר, אני ארדוף אתכם, אני... נגמר הסיפור הזה של חנוכיות בכל צומת בחנוכה ובתי חב"ד בכל העולם, נגמר הסיפור על אהבת ישראל. מה אתה אומר על הדברים האלה? אני כבר יומיים בהתלבטות. האם מדובר בסוג של בדיחה לפורים, או פשוט בסוג של משהו יותר שגרתי, כמו פייק ניוז? כי מי שטיפונית מכיר את חסידות חב"ד, את הדרך של חב"ד, יודע שחב"ד בפוליטיקה זה כמו שמן ומים. אין קשר. חב"ד מעולם, בהשראתו של הרבי מלובביץ', שתמיד בא והבהיר לנו שמפלגה, היא מלשון פילוג, מלשון פלג. וחב"ד היא הכל חוץ ממפלגת. חב"ד רק מכילה, חב"ד רק אוהבת, חב"ד רק פונה לכולם. ולכן חב"ד לא נותנת מעולם איזשהו גב למפלגה זו או אחרת. לא לבן גביר, לא ליאיר לפיד, גם לא לאף אחד אחר. אז מאיפה ולכן... מגיעה האמירה הזאת של לפיד? אגב, זה לא על הצע, זה דברים שנאמרו. בוא נגיד את האמת, אלה דברים שנאמרו. מאיפה זה בא האמירה הזאת? הדברים ברורים שהם נאמרים, אני אומר, האמת בהם היא על הגבול שבין חוסר אמת בפרסום לבין סוג של בדיחה. אני מבין שלפיד, כמו פוליטיקאי טוב, כמו פוליטיקאי משופשף, עושה את כל מה שהוא יכול כדי לבוא ולעשות מהלכים פוליטיים כאלו ואחרים שיעזרו לו להגיע למטרות הפוליטיות שלו. רק מה לעשות שחב"ד היא לא פרטנרית לדבר הזה? באמת, אנחנו נקלענו לסערה הזו, אפשר לומר, בטעות. אנשים יודעים בכל רחבי הכנסת שחב"ד היא איננה חלק מהמשחק הפוליטי. לחב"ד אין נציגים פוליטיים. חב"ד נקים פרחים ומצביעים באופן פרטי, כמו כל בן אדם אזרח במדינת ישראל. אבל אף אחד מראשי חב"ד, מהגופים שעומדים ברשות חב"ד, לא בא ואומר, מחר בבוקר תבואו ותצביעו למועמד א' או תבואו ותצביעו למועמד ב'. לא רק זאת, חב"ד גם לא בא ונותנת פרסומים שקורית לציבור הכללי, שמאוד מעריך את חב"ד, וראינו את זה רק בסוף השבוע האחרון, את השיח החברתי ברשתות, שבו החיבוק החם שקיבלנו היה פשוט מדהים, ואנשים באו ואמרו, תקשיבו, מישהו פה קצת התבלבל, כי חב"ד היא האחרונה שאפשר לבוא ולחשוב שהיא קשורה בקונסטלציה כזו או אחרת לקמפיין של בן גביר לצורך העניין, וגם לא לקמפיין של אף אחד אחר. אנחנו ממשיכים לשמור על המפלגתיות, על חוסר הזדהות עם כל פוליטיקאי שהוא, ואנחנו אוהבים ומכילים את כולם. את יודעת, יערה, רק לפני שנתיים בכנסת עשינו יום הצדעה לרבי מלובביץ', יום הצדעה לחב"ד. הגיעו מכל סיעות הבית, וכשאני אומר מכל סיעות הבית, זה באמת מכל סיעות הבית, כי אפילו חבר כנסת דוב חנין, מהרשימה המשותפת, בא וסיפר
על המשפחה החבדית שממנה הוא הגיע. דרך יאיר לפיד שבא וסיפר, כמו שהוא כתב בציוץ אחר שלו, כמה הוא מעריך את חבד והרב מאיר פרוש ונפתלי בנט וכל, ועוד עשרות רבות של חברי כנסת. והקונצנדוס הזה מגיע רק כי אתה יודע שבאמת חבד היא תנועה שלא קשורה לאף אחד. ואנחנו נמשיך להיות כאלו, לא יצליחו לגרור אותנו לתוך הבוץ הזה. תגיד, ושאתה רואה את הדברים האלה של יאיר לפיד, מה אתה חושב עליהם? אני ארדוף אתכם, נגמר הסיפור הזה של אהבת ישראל, החנוכיות? תראי, זה קצת, אם את שואלת מה אצלנו התגובות היו, קצת אפילו מגוחכות. למה? כי צריכים להבין שחב"ד זו תנועה שבמשך למעלה מ-220 שנות קיומה כבר הצליחה להתגבר על כל מיני התנגדויות כאלו ואחרות, חלקן קלות, כמו הקומוניזם, כמו הקג"ב, כמו סטלין, ולא פעם ולא פעמיים באים כל מיני אנשים שחושבים שהם יכולים לעצור את האור שחב"ד מפיצה, מסיבות כאלו ואחרות. צר לי לאכזב אותם, חברים, אנחנו לא הולכים לשום מקום, אנחנו ניפגש בעזרת השם גם בחנוכה הבא בחנוכיות של חב"ד, אבל עוד לפני כן, ניפגש גם בפורים, בקריאת מגילה של שליחי חב"ד, ואנחנו ממשיכים עם העשייה שלנו, אנחנו ממשיכים עם הטוב שלנו, אנחנו נמשיך להעיר גם ליאיר לפיד, כי מבחינתי הוא יהודי בדיוק כמו כל יהודי אחר, ואני אוהב אותו כמו שאני אוהב כל יהודי אחר, אנחנו לא מתרגשים. בוא נגיד שכשהגעתי כשהגעתי לבתי חב"ד בעולם, והגעתי המון, גם בערבי שישי, וגם סייעו לי בשמירת כשרות, וגם כשרות בפסח בפרט, אף אחד לא שאל אותי למי אני מצביעה, ואיך אני הולכת, ומה... ממש לא. את נוגעת בדיוק בנקודה, יערה. אני מסביר לידידים, שבכל רגע נתון, כשיש סעודת שבת בבית חב"ד, כשיש קריאת מגילה באוהל, שתהיה ביום חמישי וביום שישי הקרוב, אפילו בכל רגע בקורונה, כשאלף השליחים שלנו בארץ עוזרים לכל כך הרבה אנשים, מעולם הם לא שואלים את האנשים שעליהם הם פונים, תגיד לי, מה שמת בקלפי? או מה הדעה שלך? היא לא רלוונטית. אתה יהודי? זה מספיק. זה כבר טוב. אנחנו עם זה, זה הדבר היחיד שרלוונטי עבורנו. אנחנו כולנו מקשה אחת, אנחנו כולנו עם אחד, והניסיון הבנאלי הזה לבוא וליצור בכוח איזשהו סוג של סכסוך, עם תנועה שהיא באמת לא קשורה לזה, אנחנו לא חלק מהמשחק הפוליטי לרע ולטוב, באמת. אין לנו כביכול את הגב הפוליטי, אין לנו את הפטרונים הפוליטיים, יש לנו הרבה חברי כנסת שעוזרים לנו נקודתית, אבל זה חלק מהברכה שלנו. ואת יודעת, אני באמת רק רוצה לקשר את זה גם לפורים, אם הרמת לי ככה להנחתה עם הסיפורים שלך מבתי חב"ד. קדימה, לסיכום. יש לנו מיזם פשוט מקסים שהולכים לכ-6,000 משפחות של נפגעי טרור בימים האלה, נפגעי טרור ואלמנות צה"ל, ומביאים אליהם משלוח מנות. ויצא לי לעבור ביום וחצי האחרונים ככה על הרשימות של המשפחות האלו, ואתה רואה שם המשפחות שבאמת הם חתך מייצג של כל הציבוריות בישראל. לא רק זאת, אני גיליתי שם אלמנות צהל שמופיעות ברשימה שלנו מאז מלחמת ההתשה. סיפור של 50 שנה, וואו. מאז שהם שקלו את הבעלי בחיילים שלהם במלחמת ההתשה, בכל פורים, כמו שעון, בבוקר מגיע שליח חב"ד, דופק בדלת, מביא משלוח מנות, ואומר, באנו לפה כדי להזכיר לך שלא שכחנו אותך, וגם לא שכחנו את המחיר ששילמת. ואנחנו, כמו שאת אומרת, מעולם לא שאלנו את האנשים האלו, למי אתה מצביע, מה אתה רוצה, מה אתה חושב, זה לא רלוונטי. אנחנו נמשיך לאהוב כל אחד ואחת. יצר כוח, תמשיכו בעבודה הזאת, הרב מוני אנדר, תודה רבה לך. בוא נראה רק את התגובה של... תודה, תודה. נראה את התגובה של לפיד, בכל זאת הוא הגיב לדברים בטוויטר, אני רוצה להעביר, איני רודף ולא רודף אף אחד, בוודאי לא את חבריי הטובים מתנועת חב"ד, תנועת רבת זכויות, שרק אהבת ישראל ואהבת הארץ נגד עיניהם. יחד עם זאת, אני מביע דאגה עמוקה מכך שאיתמר בן גביר וחסידי הרוצח גולדשטיין ייכנסו לכנסת. אין הכחשה, אין הכחשה. אמרנו? הוא לא אמרתי דברים מעולם, הוא לא כותב המציאו, ברנע המציא לי פייק ניוז ואני אטבע אותו. נראה לך שהוא רוצה להסתכסך, נראה לך שהוא יכול להסתכסך עם ברנע, זה יהיה באמת הסוף הפוליטי שלו. כל מה שהוא כותב, הוא רוצה לחדד את המסר שלו, זאת אומרת, כל הסיפור שבגללו הוא עשה את הבלגן הזה של סמוטריץ' ובן גביר, ועוד פעם סמוטריץ' ובן גביר. צריך לומר, מפריע לו בן גביר, לא מפריע לרשימה המשותפת, אותם הוא הכשיר. חברים, הפסקת פרסומות קצרה, מיד נחזור עם עוד עניינים פוליטיים. חזרנו
ועכשיו לאסון האקולוגי שפקד את חופי ארץ ישראל. שלום לטל גלבוע, יועצת ראש הממשלה לענייני בעלי חיים, לזכויות בעלי חיים, צריך להגיד. לזכויות בעלי חיים, נכון. טוב, אז את יודעת מה, קודם כל נראה את ראש הממשלה היום בביקור בחוף באשקלון, אתה היית שם יחד איתו? באשדוד, אתה היית שם יחד איתו? כן. בואו נראה את הדברים. עוד מעט נראה. טוב, תספרי לנו קודם כל על מה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על מאות טונות של זפת שפשוט נשפחה לים, והסערה הזו הביאה את כל הזפת הזה לחופי ישראל. אנחנו מדברים על רצועת חוף של בין 170-190 קילומטר, מאשקלון עד ראש הנקרה. פשוט מזעזע, זוועות. עכשיו, אני כל הזמן אומרת שלראות את הדבר הזה, מה שנקרא בתקשורת, זה דבר אחד, שדרך אגב, גם לתקשורת לקח הרבה יותר מדי זמן בכלל להפנים את גודל האסון. מתי זה הגיע לחופים שלנו? רק עם הסערה. עם הסערה. אבל זה היה בים, זיהינו את זה בים לפני. ב-11 לפברואר בעצם זיהו שזה הגיע לישראל, ישר פנו לאיחוד האירופי, אנחנו חתומים על אמנת ברצלונה, בעצם האיחוד האירופי בדק בלוויינים, איזה אוניות היו כאן, מי בעצם יכול להיות מקור הדליפה הזו, כדי, צריך להעמיד אותם לדין. זה בדיוק כמו חוק צער בעלי חיים שאנחנו מדברים עליו. אם לא תהיה הרתעה, הדברים האלה ימשיכו להיות. ומדובר באסון האקולוגי שלא היה כמותו במדינת ישראל. כמה עוד שנים ילווה אותנו אסון הזה, אם אנחנו מדברים במושגים של אסון? אני אתמול ניקיתי את החוף, את חוף שקמונה, לא את כל החוף, אבל ניקינו את חוף שקמונה בחיפה. הייתי שם עם אנשי המשטרה הירוקה, והם אמרו שמדובר פה על לפחות 40 שנה, וואו. שהדבר הזה הולך ללוות אותנו. כשאנשים מנקים את החוף, זה הניקיון הקל. זה נראה המון, אנחנו רואים באמת זוועות עולם, וגם היום עם ראש הממשלה, את יודעת, כשאת רואה את זה מרחוק, זה נראה פשוט אספלט. וכשאת מתקרבת, את קולטת שהכל זפת, פשוט גושים ענקיים. עכשיו, לנקות את החופים, זה עוד המשימה הקלה. הבעיה הגדולה שזה נדבק לסלעים, מתחמם עכשיו, הזפת פשוט הופכת להיות מאוד צמיגית, היא נמסה, זה סותם את כל בתי הגידול של בעלי החיים. ראינו אלפי בעלי חיים מתים, ממש היום ונורא. צווים, זה אנחנו מנסים להציל במשך שנים את הצווים בארץ ישראל, צווי הים, ועכשיו זה פשוט, הכל יורד לטמיון. היום סיפר לי יושב ראש רשות הטבע והגנים, שאול גולדשטיין, שמזה, אחרי עשרות שנים, יש פה את החילזון הירוק, אני לא הכרתי אותו, שבעצם הוא עוזר לכל המאזן האקולוגי, הוא אוכל את הפלנקטון, והוא לא היה בישראל. ועכשיו, סוף סוף, אחרי עשרות שנים, ראו אותו בישראל, וכנראה שהוא ימחל חלוטין. וואו. וזה לא רק הם, אנחנו ראינו על הסלעים, את כל בתי הגידול של הסרטנים, הכל סתום. אגב, לוויתן שאנחנו רואים עכשיו על המסך, יש קשר לדבר הזה? כרגע עוד לא יודעים לחלוטין, היום עשו נתיחה, ממש פתחו את כולו, ראו גם כשפתחו אותו שיש זפת גם בתוך הגוף שלו, בתוך המעיים, עצוב, היום ונורא, זה גור של לוויתן, 17 מטר. טוב. ועד עד שבאמת סוף סוף, אחרי הרבה מאוד שנים, החופים סוף סוף מתחילים להיות נקיים בישראל, וזה מה שקרה. טוב, בוא נראה את הדברים של ראש הממשלה נתניהו היום. אנחנו חייבים לשמור על החופים שלנו ועל המדינה שלנו ועל הגנת הסביבה, וגילה התביאים אחר לממשלה, נכון. תביא תוכנית עם תקציב כדי קודם כל לנקות את החופים. אני, כפי שסיפרתי, דיברתי עכשיו עם שר האנרגיה המצרי שבא אלינו והצענו שכל האוניות האלה שאתם רואים שם יופעלו על גז טבעי במקום הדלק שמזהם כפי שקורה כאן. ואני חושב שאם יהיה איגוד של כמה מדינות, אנחנו יכולים להביא את זה תוך כמה שנים, שינוי עצום. ומגן על הים נקי, שיהיה ים נקי, מדינה נקייה, חופים נקיים. טוב, מה באמת השרה וראש הממשלה יכולים לעשות בעניין הזה? קודם כל, זו אמירה מדהימה. ראש הממשלה בעצם רוצה לאמץ את התוכנית של השר שטיין, שר האנרגיה, שהאוניות שיהיו בים יהיו על גז טבעי, ולא על הנפט הזה שאנחנו רואים עד כאן. באמת קשה מאוד לתפוס את האסון הזה. זה בעלי חיים שיוצאים פשוט מצופים לחלוטין. עכשיו עונת הרחצה יכול להיות שהיא תידחה, ועל מנת שהיא לא תידחה, ושסוף סוף אנחנו פותחים את המשק בתקופה שהרבה מאוד אנשים מתחסנים, וכמובן עוד צריכים להתחסן, זה הדבר הכי נורא, שגם זה עכשיו אנחנו לא נוכל ללכת לים, והמטרה הראשונית פה היא קודם כל לנקות את הכל. אז כבר היום דיבר גם ראש עיריית, היו ראשי ערים, כל ראשי הערים שבעצם יש להם חופים,
החופים ברשויות שלהם, והם דיברו על זה שהם חייבים עזרה, הם חייבים תקציבים. ראש הממשלה אמר שהוא לגמרי מתגייס לטובת הדבר הזה, הוא ביקש מהשרה להגנת הסביבה להביא תוכנית. את לא מבינה באיזה מהירות עובדים, זה פשוט לא להאמין. חייבים מהסיבה הפשוטה שהזפת הזו זה פשוט אסון שגורם גם עכשיו, אם בעל חיים נלכד בזפת, הוא פשוט מת. והם מבינים שאנחנו מדברים לא רק על... את יודעת, זה לא בקטנה, זה באמת אסון נוראי, ואנחנו חייבים לעשות כמה שיותר מהר בהול. וראש הממשלה מבין את זה, השרה להגנת הסביבה מבינה את זה, התגייסות מאוד מאוד מהירה. תספרי לי על החוויה שלך אתמול לנקות את החוף. קודם כל, כשאתה מרים את גוש הזפת הזה, אתה לא מבין עד כמה זה כבד. בהתחלה, את יודעת, עוד מילאנו את השקיות, ואז הבנו שאי אפשר להרים את השקיות האלה בכלל. היה צריך למלא רבעי שקיות, חצאי שקיות, ואני הסתכלתי על זה בעצב רב, כי אני כבר שנים תומכת במעבר מפלסטיק לרב פעמי. זה דברים שאומנם הבנות שלי היום גדולות, אבל הנחלנו את זה בגנים ובבתי הספר, ואת רואה את הקורונה, ואת רואה את האסון הזה, וכמה פלסטיק אנחנו צריכים להשתמש, כמה שקיות, כפפות וכולי, ונקרא הלב. כשאני הסתכלתי על הסלעים, זה בדיוק האסון הגדול. הסלעים, החול, עוד איכשהו אנחנו נצליח לטפל בו, אבל הדבר הזה שפשוט נדבק על הסלעים והולך להישאר שם פשוט הרבה מאוד שנים. הבת שלי, האמצעית, היא זו שאמרה לי, אמא, קדימה, צריך ללכת להתנדב, אז היא הוציאה אותי מהבית. יאללה, אם לא היה שבת, הייתי גם בא איתכם. כן. לא, זה... תשמע, אני, הים זה אחת האהבות הכי גדולות שלי. אני נמצאת שלוש, פעמיים שלוש בשבוע בים, גם בחורף וגם בקיץ. אחת האהבות הכי גדולות שלי, וגם מבחינת בעלי החיים, זה כאב לב שאי אפשר לתאר. אבל זה בדיוק מה שמסקר אותי גם. כשאת דיברת על בתי גידול בעיקר שנפגעים, מה קורה עם המים עצמם? הרי גם האזור של המים הזו, לא כל הזפת נסחפת לחוף, ורוב בעלי החיים מסתובבים במים. יש דרך לנקות, לסנן דברים כאלו? אין לי שום ספק. קודם כל, היום בדיוק דיבר על זה שאול גולדשטיין, שהם מכניסים עכשיו צינורות במטרה לשאוב, אבל צריך להבין שהדבר הזה שוקע על הקרקעית וחוסם את הכל, חוסם את החיים. ואנחנו מדברים על נזק אקולוגי נרחב, וצריך להבין, החמצן שאנחנו נושמים מגיע... 50% מהים, בזכות הפלנקטון הזה, שבעצם אוכלים אותו ופולטים, והאדם, לצערי הרב, כבר הכחיד רבע, 25% מהפלנקטון בימות ובאוקיינוסים, ואנחנו רואים שוב ושוב, עד כמה, דרך אגב, בתקופת הקורונה ראינו, כשאנשים היו בסגר, איך הטבע פרח. לא היו מטוסים, ראינו את זיהום האוויר הולך ויורד, ואנחנו צריכים, גם הקורונה, גם האסון הזה, זה הזדמנות שלנו ממש ל-wake-up call, להקשיב, לראות למה אנחנו גורמים, ולהתחיל להתנהג אחרת. אבל... פה חד משמעית מדובר על הרתעה ואכיפה. ברגע שהתפסו את האונייה שהשליחה את כל הפסולת הזו... יש דרך לאכוף כזה דבר? זה כן. רחוק בין זה לא היה במים הטריטוריאליים של ישראל. בגלל זה, כן, בגלל עלינו זה על זה באיחור. לא, השאלה, יש מישהו שישלם חברת ביטוח, מישהו שתוכל לחסות את זה? בדיוק, כי דרך אגב, הסיפור המרכזי היה שבעצם חשבו אתמול שיש 200 מטר מהחוף עוד כתם שמן כזה, וישר הטיסו מטוסים מלמעלה. לשמחתנו באמת לא היה את אותו כתם שמן. ובדיוק מה שאתה אומר, האופציה היחידה היא בעצם כל אונייה כזו היא מבוטחת, לטבוע את הביטוח של האונייה. אנחנו מדברים פה על נזק של מאות מיליונים של שקלים, וכרגע המדינה שלנו צריכה להתגייס לדבר הזה. כשהיית אסון בטקסס, איך קורא זה אקסון ולדז, איך קורא זה משהו כזה. וגם אז גם שם, מי ששילם בסוף החברות הביטוח, נתנו, היו צריכות לשלם און תופות. זאת אומרת, יש ממי לגבות. ואני חייבת להגיד לך משהו מאוד מוזר. היום אנשים, אני אתמול ראיתי אלפי אנשים יוצאים חוצה, ואני חושבת שזה אחד המראות הכי מחממי לב, לראות אנשים שאכפת להם, יוצאים, משפחות שלמות, הולכות ומנקות את החופים, ואז אנשים אומרים לי, איפה משרדי הממשלה? למה מתנדבים? וכשהיו אסונות בארצות הברית, בנורווגיה, לא משנה איפה, בבלגיה, מה זאת אומרת? התנדבות, ציוד אזרחי. תלוי לפעמים איזה ממשלה גם. תלוי גם לפעמים, אתה יודע, תלוי לפעמים איזה, אם זה ממשלה דמוקרטית או רפובליקנית וכל מיני מסתפים שקשורים לזה. טוב, לא, אנחנו מכירים את כל ה... כמו בכל מדינה, אין שום בעיה שאנשים, ואני חייבת לומר, אני מגיל שבע מתנדבת. זה עושה כל כך טוב לדעת שאתה יכול לתרום ולעשות עבור אחר. רק לפני שאנחנו מסיימים, כן, מאוד מאוד חשוב, בכל הפוסטים שאני מעלה, וגם באתר של המשרד להגנת הסביבה, מי שרוצה להתנדב, בגלל שמדובר על חומר שהוא מאוד מסוכן, אנא, מלאו את הטופס, תגיעו רק למקומות שבהם יש אנשי המשטרה ירוקה, רט"ג, שיהיה מסודר, יתנו לכם את כל ה... לא על דעת עצמכם, יש את הליווי הנכון. מסוכן ללכת לחוף כעת? עכשיו אסור ללכת להיכנס למים. אז נשאר לנו רק הכידרת? אני ראיתי סרטון של גולה שנכנס למים, הגלשן יצא שחור. וואו!
וואו. טל גלבוע, יועצת ראש הממשלה לזכויות בעלי חיים, תודה רבה שהגעת לאולפן שלנו. אנחנו צריכים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. טוב, בואו נדבר עכשיו על הציונות הדתית ועל הסרטון שהתפרסם בסוף השבוע בקמפיין של ציונות הדתית, איתמר בן גביר, שלום לדביר עמר, עיתונאי בשבע וגם שביעי. נעים מאוד. מה העניינים? מעולה. ברוך הבא לאולפנינו, תבוא יותר, מה שנקרא. תודה רבה, פעם ראשונה, כן, לגמרי. ברוך הבא. גרינצייג, קבלת פנים, אחר כך מה שאנחנו עושים בקבוע. אז תוסף את הכל עכשיו, בואי. טוב, דביר, אנחנו רוצים לדבר איתך על, על הסרטון של בן גביר, צריך להגיד, בצלאל סמוטריץ' התנער ממנו, אבל זה הביא המון תגובות במערכת הפוליטית. קודם כל, נראה את הדברים, או לפחות חלק מהסרטון. חברים, מוכן? בואו נראה. צריך להגיד, בסוף גם סמוטריץ' מופיע. סמוטריץ' התנער מהדבר הזה, אמר שלא צריך להשתמש בשואה בקמפיינים בכלל, שזה הגבול. נכון, גם איתמר בן גביר הבוקר עשה סוג של הסתייגות מסוימת, שהוא לא היה מעלה וכו', אבל אין ספק שבנט, ובמיוחד אתה רואה כמו אנשים כמו חגית משה וניר אורבך, שאף אחד לא שמע עליהם בשבוע האחרון, פתאום נזכרים לצייץ נגדו, וברור שהם פשוט פונים לבייס של ה... אתה אמרת שאף אחד לא שמע על חגית משה שבוע? כן. מפתיע, זה הישג של בנט כמעט. נראה לגמרי. אין לי אפילו מה להגיד על הטרלול הפוליטי הזה, מה שקרה עם חגית משה, כן. זהו, והמרכז של הציונות הדתית עליהם נאבק, הרי הציבור התורני הולך בהמוניו אחרי סמוטריץ', זה לא סוד, כל הרבנים בערך, והציבור הלייטי היותר זה קצת נוטה לבנט, וה-50-60% באמצע זה המאבק, וככל שאתה מצייר אותם, שהם כמובן, הם לקחו את זה כמה צעדים קדימה בהגזמות, ומה שנקרא, כל האמצעים קשרים בשביל להוריד קולות מסמוטריץ' שמתייצב על 5 בכל הסקרים, בחלק מהם כבר נוטה ל-6, אז אפשר להגיד שנפתלי בנט שחי בלי בייס בכלל, שכל פעם פריך, יום אחד הוא 12, יום אחד הוא 10, הוא גם יכול להגיע לשמור לבי 7. רגע, רגע, אתה אומר שלנפתלי בנט אין בייס יציב היום? לגמרי, מי בציונות? אין אלקטורט, אין בייס. אם אמרנו שהציונות הדתית הלייטית, נתונים יבשים, לליכוד מצביעים לפחות 4-5 מנדטים מהציונות הדתית, יש לך אנשים שבמפלגות ליברליות, כמו תקווה חדשה, גדעון סער, אנשים כאלה, אנשים, מלבד הנושא של הקורונה, נפתלי בנט, אין לו בסיס מוצק, אם ביבי יכול, כמו שהוא, הרעיון המצוין של ביבי, שאתה אותו כבר ל-10, אז אתה אומר, אם קמפיין טוב של עוד כמה מפלגות של גדעון סער... ואנחנו זוכרים מה קורה כשבנט על 10 בסקרים, ואני אגיד לך עוד משהו, אנשים מבינים מה זה בייס. בייס זה אומר שבבוקר הבחירות קמים 100-150 אלף איש, וכתוב להם על המצח, אני מצביע לזה. בסדר, כן. זה יש ליהדות התורה. זה מה שנקרא פריחות המצביעים. יפה. אצל סמוטריץ' יש לו את ה-100-150 אלף שלו מה שלא יהיה. אוקיי, אפשר להתווכח כמה יותר. אצל בנט אין לו. הוא יכול לקבל 300 ויכול לקבל מחר 50 גם. אין לו 100 ומשהו אלף חיילים שקמים בבוקר. אנחנו בנט. והציבור התורני והישיבות והאנשים של עוצמה שהם מאוד ימניים. יש פה אנשים עם אמירה ברורה שהם לא מתבלבלים. ודווקא בגלל שהם לא מתבלבלים, הם לא פריחים. הם לא יקובו מחר בבוקר. תגיד, מה אתה חושב על הסרטון עצמו? אני חושב שכל עיסוק בנושא השואה הוא לא שייך, מצד אחד. מצד שני, ברור שהם הגזימו, הרי זה לא שבן גביר, כמו מספר 7 במפלגת העבודה... ההתקפות מוגזמות. ההתקפות. קודם כל, בנט יישר קו עם כל השמאל, שזה היה...
כל כך פתטי, אחד, שתיים, ברור שבן גביר לא ישבה לשואה כמו מספר 7 במפלגת העבודה, או רסולט בזה, הוא הראה להם רק את המראה בפרצוף, מה יקרה אם תשבו, ועד רבה, דווקא אחרי כל המתקפות האלה, לא ראינו את נפתלי בנט אומר, אני לא יישב עם מספר 7 במפלגת העבודה, וזה הוכחה עליו. כן, הם לא שוללים, הם לא שוללים, מתן כהנה נשאל פעם אחר פעם, לא שוללים, לא את מרץ, לא את העבודה, צריך להגיד, מתן כהנה מצייץ אתמול, בצלאל סמוטריץ' צריך להתבייש שהקמפיין שלו יוצא סרטון שמצייר אותנו כתומכי היטלר, גם בקמפיין בחירות יש קווים אדומים, וסמוטריץ' היום חצה אותם באופן מזעזע, כצצל ניצולי שואה, או כמי שהיה לוחם מפקד בצל, במשך 30 שנה, אני מזועזע. כמו שאמרת, מצטרפו ככה לחגיגה הזאת, אבל מהצד השני, מה שנקרא, הכל רגוע. לפיד כתב, אני לא יושב עם הקיצונים האלה. אבל לפיד יושב עם קיצונים במקומות של אחרים. של הרשימה המשותפת, הוא לא כן, פוסל ועוד. כן, כן. תגיד, הסיפור הזה של בנט, הוא כרגע, הוא חוזר טיפה למוטיבים הימנים שלו בשבוע האחרון? הוא חוזר בעיקר למוטיבים המגזריים שלו. פתאום אתה רואה את בנט רודף אחרי הרב אריה שטרן, רודף אחרי רבנים. הרי לפני דקה טענת שאתה לא מגזרי. מה אתה שם את ניר אורבך במקום 60? מה אתה שם את דידי? זה 5 מתוך 8 עם זה. אז אתה טוען שאתה כמו ליכוד, אז זה 5 מתוך 8 עם ציונות דתית. הוא פשוט הבין לאט לאט שבלי הניסיונות לייצר בייס, שזה הציונות הדתית, הוא לא קיים. ולכן בנט יותר ויותר חוזר למגזר, כי הוא מבין שהוא חייב אותם, כי אם יהיה משתה, הוא לא ישרוד את המשתה, וזה הוא יודע. אבל הבעיה שלו ביצירת בייס היא יותר קשה, כי ציוני מודרני. אני חושבת שהבעיה המרכזית שלו שהוא לא יודע למי הוא מכוון. הוא מנסה לראות לכל הכיוונים. נגיד שהוא ינסה לכוון לציונות היותר ליברלית, בסדר? אז הציונות החרדלית, היא מצביעה, היא מרגישה שייכות למפלגת הציונות הדתית, לסמוטריץ' וכו'. הציונות הליברלית לא מרגישה מחויבות למפלגה, היא יכולה להצביע כחול לבן, היא יכולה להצביע ליכוד, היא יכולה להצביע אפילו מפלגות אחרות, לפי העניין. היא לא מרגישה שהיא בכיס של מישהו. זה מצביעים יותר שבאים בגישה פתוחה. קשה מאוד להפוך אותם לבייס, הם לא מצביעי בייס טבעיים, ולכן אני לא חושב שבנט יצליח לתרגם מנדטים כאלה באופן שהם יהיו בכיס שלו, עד יום הבחירות, זה אחד. ולגבי השימוש בשואה, את יודעת מה מילה? אני מוכן לקבל, נכון, זה לא ראוי להשתמש במוטיבים מהשואה וכל זה, הכל בסדר. אבל צריך פרופורציות, כי כשיש מישהי שהיא, לא יודע, לא אגיד מכחישת שואה, אבל מדברת בצורה כמו שראינו אצל אותה גברת מפלגת העבודה, אז מי שמגנה רק את הסרטון הזה, שהוא סרטון המחשה, ולא הולך למקור ותוקף אותו פי כמה, הוא צבוע, הוא באמת צבוע. עזוב את זה, יש לך את מזהי התהליכים יאיר גולן, יש לך את עיתון הארץ, שאין ספור פעמים השתמשו בהשוואות... בסיס קבוע. על נתניהו, אף אחד פעמים... לא... אין ספור פעמים... שישבו על נתניהו, אף אחד לא... נתניהו, לא סמוטריץ', אני זוכרת שסמוטריץ'... אפילו בלפור בלי סוף שלטים של איזה... נכון, רגע, זה מוטיב נוסף. סמוטריץ', אני זוכרת, אין ספור פעמים ישבו אותו לכל מיני מוטיבים נאצים. פשיסטים... ובכלל, מחנה כאלה. הימין מושווה פעם אחר פעם בעיתון הארץ, לא שמעתי, אתה יודע, את מה שזה. אני זוכרת פה... קמפיין נגד מסתננים, שדיברו על כך שהם כמו ניצולי שואה והפכו אותנו. אתה יודע, אם הם ניצולי שואה, אז מה אנחנו? מהגרי עבודה, צריך לומר מהגרי עבודה. ודיברת על הפגנות באלפור, ולא פעם מונפים שם שלטים של השוואות להיטלר ולנאציזם. סדי בן שטרית שאנחנו זוכרים עם האמירות שלו. ולא ראיתי את הזעקה, אז נכון שזה מדובר בקמפיין פוליטי, אז אנחנו לא אוהבים את זה. אבל בואו, חבר'ה, תשאירו שידין, בואו צריך לשים לו פרופורציה. תשאירו לנו את הצביעות. לא ישבו פה מישהו לנאצים או משהו, הציפו משהו שהגברת אמרה, אוקיי? וחידדו את זה טיפה. בסוף יאיר לפיד. שאלה לסיום, כמה הציונות הדתית יציבה עם 4-5 מנדטים שלה, וכמה יש לה אופציה לעלות גם? לדעתי, היא תקבל את 5 מהסיבה הפשוטה, שמלבד מלבד הבייס שאמרנו של ציונות דתית, יש לה כמה מגזרים. נגיד, קודם כל, מה שדיברתם על חבד, זה יחסית כמעט מנדט קשיח. יש אנשים מאוד ימניים, קחי את בית שען, למשל, כל פעם מצביעים יציב לבן גביר וכו' באזור 10%. זאת אומרת, יש פה כל מיני אוכלוסיות חזקות. כמובן, סמוטריץ' שרוצה להבטיח את זה, אז נגיד עכשיו הם הולכים לקראת ערב מזוז, לדוגמה, קהילה מאוד גדולה שנמצאת על הגדר, יש להם כל מיני ניסיונות, כן למצב אנשים שיש להם בייס מאוד חזק, כדי שהחמישה יהיו יציבים. להגיד לך שהם בטוחים ב-100%? לא, אבל כרגע זה התנועה שלהם. אני מקווה בשבילם שהם לא מתבססים על כל הקהילות האלה, כי אלי ישי היה בדיוק באותו מקום, על הרב מזוז ועל החבד, וזה לא מנדט קשיח, לצערי, אני מכיר קצת בוא נגיד, האוטובוסים שיוצאים ביום הבחירות, יש להם? כן. יש, אני חושב שיהיה להם את ה-4-5 מנדטים. אני לא מדבר כן? על חבד, הציונות הדתית. אני חושב שיהיה להם את ה-4-5 מנדטים. כי בציונות הדתית הם הרבה יותר חזקים מאשר בן גבירה לבד, אבל שלא לא כדאי להם לבנות על הנזילה מהחרדים, כי פה מה שמדובר זה חבד נגיד עד 10,000 קול, עוד איזה 2,000 של הרב מזוז במקרה הטוב, אתה תגרד במקרה הטוב חצי מנדט מכל החבילה הזאת ביחד. דביר עמר, עיתונאי ב7 וגם שביעי, תודה שהגעת לאולפן, תבוא יותר, היה נחמד, היה כיף, היה מעניין, תודה רבה. טוב, אבי, עד שעושים פה את החילופים, ותכף יהיה לנו עוד שיחה מאוד מעניינת, באמת מעניינת. ממש מצד לצד. כן, כן, נכון, לגמרי. תשמע, גליה עוז, ביתו של עמוס עוז, זיכרונו לברכה, מוציאה היום, מפרסמת ספר אוטוביוגרפי שלה,
ומדברת על אלימות מצד אביה, גם כלפיה וגם כלפי אמא שלה, שאגב, היא כותבת שם, אבא, הכה גם את אמא שלי, לא ראיתי את זה בשום אתר, אבל הדברים נכתבו. יש פה, את יודעת, יש פה איזה סוג של אינימות לשמאל. המשיח הרוחני של השמאל. עכשיו, צריך להגיד, אני תמיד אוהב לסייג, את יודעת, סיפורים שמתפרסמים אחרי מותו של בן אדם, ומישהי ילדה שגם הייתה איתו בסכסוך בחייו, תמיד צריך לקחת את זה באיזשהו סיוג. כן, דבר. אבל אחרי הסיוג, היא כותבת שם דברים מאוד מפורטים ומאוד נרחבים, וכמו שאמרת, הם מעלימים את החלק הזה, ואני אגיד לך גם למה, כי בתודעה, לפני 50 שנה, כשאבא נקיקה ילד, זה נתפס, את יודעת, בסדר. אבל אם הם יוסיפו את מה שאת אמרת כעת, שגם היה מכת אשתו וזה, אז זה כבר הופך אותו לאיזה גבר אלים. כן, וצריך להגיד... זה לא נתפס טוב שההוגה הדעות חשוב. אבל אתה יודע, כל הזמן הם מדברים על כל מיני רבנים בימין, ואיך הרב הזה ורב הזה. הוא האדמור של השמאל. יש גם אדמורים בשמאל, ודיברנו בעבר על מנדלבליט שהוא האדמור בשמאל, ויש גם עוד כמה קדושים כאלה, עמוס עוז. כמה שמנדלבליט לא מכה... לא, לא, חלילה, לא השוויתי. אנחנו רק ניתן את התגובה של רעייתו ושני ילדיו האחרים. אנחנו, נילי, פניה ודניאל, הכרנו אבא אחר, אבא חם, לבבי, קשוב, שאהב את משפחתו, אהבת נפש מלאה, דאגה, מסירות והקרבה, מרבית האשמות שהגע למתיחה בו כעת, סותרות לחלוטין את הזיכרון אז שנדבן בנו לאורך כל חיינו וכו' וכו', יש שם סכסוך, אמרנו. עלה אגבריה, שלום, שלום. שלום, שלום. ברוך הבא, מה העניינים? בסדר גמור. טוב, צריך להגיד, יועץ אסטרטגי, אתה עובד עם מגוון מפלגות, בעיקר בצד השמאלי של המפה, צריך לומר. נכון. טוב. בוא תעשה לי סדר בכל מה שקורה. יש לנו עכשיו את הרשימה המשותפת, יש לנו את העבודה שיש שם נציגה, אבדסי מרן, תכף תספר לנו איך זה נתפס כל השערה סביבה בחברה הערבית, יש לנו את מנסור אבאס, ויש לנו גם נציגים במרץ. נכון. ומן, ואפילו את מן, שזה משהו גם חדש כזה. שזה שחקן חדש על המפה הפוליטית. תקשיב, לפני אתמול מהמשותפת יצא עם קמפיין שילל של הבחירות, שהוא היה צפוי, כאילו, לא חשבנו שבאמת שיש שם איזשהו חידוש, למרות שאחרי כל הסערה סביב מנסור אבאס, חשבנו שכן יהיה איזשהו שינוי בשיח, באסטרטגיה, אלא מ-2015 עד היום, כל אפילו האדם הפשוט שהוא צפה באמת, כאילו, מה הולך לקרות, איזה מסרים, איזה מילים הם הולכים להגיד. חוץ מדבר היה באמת מאוד מעניין אצל אחמד טיבי, שהוא גם עשה את זה מאוד חכם, שהוא אמר במסיבת עיתונאים, והזמין את מנסור אבאס להגיד במפורש וגם בתקשורת, שהוא לא הולך לתמוך בביבי נתניהו. גם הוא הזמין את מרץ ומן, כולם נתנו תגובה וכולם אמרו שכן, אנחנו לא צריכים, כמו מרץ שאמרה, אנחנו לא צריכים את כל ההזמנה שלכם בשביל להגיד שאנחנו לא עם ביבי נתניהו. עד עכשיו אבאס, שהוא לא נתן את התגובה ולא התייחס אפילו לכל האירוע הזה. זה בגלל שהוא, יש לו עניין עם תמיכה של נתניהו, או שזה בגלל שהוא פשוט לא סופר את אחמד טיבי ואת הרשימה המשותפת? תקשיב, הוא היה חלק מהמשותפת. אי אפשר להגיד הוא לא סופר, הוא היה מ-2015 עד היום מהמשותפת. יכול להיות שזה סוג של התעלמות כזה, מה אני צריך להתייחס? כנראה שהוא הולך בעקבות האסטרטגיה של ביבי, שהוא מתעלם מגדעון סער, אז כנראה שהוא עושה אותה אסטרטגיה, למרות שאני לא חושב את זה. אבל כן, מנסור אבאס, מה שאני חושב, אני חושב בשני דברים. או שהוא באמת שם אותו בפינה, שהוא באמת כאילו עדיף לו לא לענות ועדיף לו לא להופיע בתקשורת, כי הוא עשה נזק בתקופה האחרונה לפי הסרטיק. תגיד, הוא מופיע בתקשורת בדוברת הערבית? כי אני לא רואה אותו בתקשורת הישראלית בכלל. בינתיים בתקשורת הערבית הוא כבר, מאז שמסרו את הרשימה, את השמות ורשמו שם. והוא התראיין, ואמר בערוץ 12, מחבלים וכו'. הוא עשה את הסטופ שלו. ובגלל אחרי הסערה שלה, שאמר מחבלים ועל כל הפלסטינים, וזה גם משהו היה בינלאומי, פתאום היה כאילו לא משהו מקומי, אלא הפך ועבר לסוריה בהצהרות מלבנון, ואז משהו שלא ציפה מזה, אז אמרו לו היועצים שלו, עדיף שבינתיים בתקופה הזו. אז איפה הוא עובד? הוא עובד בשטח? הוא בינתיים בשטח, תקשיבי זה, כאילו, אם תסתכלי על הדף במשותפת, על הפייסבוק של המשותפת וגם של רם, זה אותו דבר. את תראי רק תמונות שהם מחלקים את המצע שלהם, או שהם כאילו באמת מבקרים בתוך בתים. למרות שזה עדיין היום יש כאילו בחברה הערבית, בוא אנחנו לא נשכח משהו. מרץ שהייתה בבחירות הקודמות, היא לא הייתה נוכחה בגלל שעיסאווי,
הוא היה במקום לא ריאלי, וגם היו עם העבודה, ואז היה הרבה נשארה בעצם. למשותפת. פתאום היא קיבלה 470 אלף קולות, שזה לא כאילו, בא, כאילו בגלל אסטרטגיה. גם העבודה איבדה את המצביעים הערבים שלה, לדעתי. בדיוק, בגלל, גם העבודה איבדה את המצביעים היהודים, גם שהם בתוך העבודה, ובגלל אורלי אביקסיס, שהיא הייתה גם בתוך כאילו... אז הלכו למשותפת, אתה חושב? הם הלכו גם? למשותפת, ופתאום גם חזרה מרץ עם הצעה מאוד מאוד כאילו חכמה, עם שני מועמדים בחמישייה הפותחת, להבדל מהליכוד ששמו מועמד ב-39, יאיר לפיד ב-29, אבתיסאם מהרני שהייתה לפני שנה, שהיא כאילו כתבה, אני לעולם לא אתרחק מהמשותפת ולעולם אני לא אעזוב את המשותף, פתאום היא שינתה כיוון להכי קיצוני, שזה העבודה. שזה מפלגה שהקימה את המדינה, אפילו שיש עליה מחלוקת יותר מהליכוד. היא ציונית מדי בשבילכם. וזה ציונית, כאילו, זה הליכוד... גם מתנסית, בואי נגיד את האמת. זה ככה, זה... רגע, רגע, שנייה, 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 אני חייבת לה... אבתיסאם מראענה נשואה ליהודי. יהודי. והסיפור הזה מרחיק מצביעים, או... וכל האמירות שלה גם. תקשיבי, אבתיסאם מראענה, היא אף פעם לא הייתה שהיא דמות... מרכזית בתוך החברה הערבית, אלא שהיא כן, אפשר להגיד שהייתה במאית, ואם אתם זוכרים שהיא פלשה לתוך האולפן של גיא זוהר, אם אני זוכר, וכאילו, היא לא הייתה באמת שחקן פוליטי שכולם חיכו לאן היא תלך, ואפילו מי נשארה בעבודה... תן לי איזה יהודי שהוא מקבילה שלה, איזה מישהו, חדמות שהוא המקבילה שלה. תקשיב, אפילו נעל זובי, שהוא עכשיו גם בליכוד, והוא שנמצא במקום 39, אף אחד לא עשה על זה כאילו איזשהו שיח, פתאום נעל, אתה בוגד, לא יודע, כי הוא לא דמות באמת מרכזית. בוא נגיד, למה מנסור אבס... אבל אני מנסה שנייה להבין, זה שהיא נשואה ליהודי מרחיק מצביעים מהחברה הערבית? לא, זה לא קשור. לא? זה לא קשור. יש הרבה שהם נשואות, מיהודים. זה לא טוב. באמת קשור. שאלה נוספת. מנסור אבס בסקרים, לפחות מה שאני רואה שמתפרסם בתקשורת, הוא לא עובר את אחוז החסימה, למרות שיש חלק שהוא כן עובר. האם אנחנו, האם הסקרים שעובדים במדינת ישראל יודעים לזכור היטב את החברה הערבית? לצערי לא. כאילו, בחברה הערבית, כאילו, אני רואה גם בסקרים, שעלו אולי 80 או 70 אנשים, במקרה לך תדע מאיפה, yeah. כאילו, במקרה הטוב, מאיזה אזור. אם תגיד עכשיו מאזור הצפון, בדואי מצפון, זה לפעמים אחד. זה ליכוד, זה רזיר, כאילו, כל האזור שלם, זה ליכוד. אם אתה תגיד לי דרוזים, והם לא זהו, באמת, לפעמים יש דרוזים שאומרים, כן ערבים, לא ערבים, ואז הם רושמים, כאילו, במדגם הערבים, ואז... זה באמת, כאילו, לשם לא מדויק. אז רגע, אז אני חייב לשאול אותך. המשותפת קיבלה 15 מנדטים. עכשיו, יש סקרים 9 בהרבה, 8 ואפילו 7 ראיתי כבר לסקר. כן. זאת אומרת, מה קורה עם חצי מהציבור הערבי? הוא נשאר בבית, הולך למרץ ועבודה, הולך לליכוד. זה נכון, הדבר הזה שיש איזה סחף לליכוד. מה זה מן, כמה היא תיקח רם? תן לי איזה פילוח בערך. תקשיב, מן היא לא באמת שחקן מרכזי. היא חדש, אף אחד לא הכיר אפילו. היום היא לא באמת שחקן מאוד מרכזי, למרות שהיא באה עם אג'נדה חדשה, באה עם חידוש, עם רעיונות, אבל עדיין יש את הקונספט של הטרנדמן שנקרא המשותפת. עכשיו, המשותפת, אני לא רואה שהיא יכולה לגלוש עכשיו ל-10 מנדטים. 9-8 זה יהיה... חד ספרתי. זה חד ספרתי. אוקיי. אני, לפי מה שאני רואה את המספרים, שהיה פילוג גם במשותפת, בכנסת 21, שהייתה חדש וטל ורם ובלת, הם קיבלו 143 אלף קולות. זאת אומרת, כאילו, אפילו הכוח של בלת הוא לא... כאילו, הכוח של רם הוא יותר חזק מהכוח של בלת. עכשיו, רק אל תשכחו משהו. אפילו שבלד הלכה עם רם, יש את הפעילים של רם שהם לא רצו את החיבור הזה. כן. לא, פתאום הם פעילים יותר, פתאום הם התעוררו. תמיד זה ככה, תמיד שרצמי נפמד, יותר, יש יותר אש. פתאום כן. אפילו, את, כמו שאומרים, את הסמוראי האחרון ואת כל הלוחמים האחרונים, פתאום הם התעוררו, כאילו, בואי נה, יש לנו את רם. למרות לפעמים שהם לא מסכימים עם הבאס שהוא הולך עם הליכוד, והוא לפי תעתי, הוא טעה בהצהרות שלו ואיך שהוא הציג את ביבי נתניהו, אבל זה עדיין אני רואה שכן יהיה לו כאילו 4 מנדט. וכמה ילכו לליכוד או שזה לא אמיתי? רגע, 4 מנדט היא למסור הבאס, הוא אומר, זה מעניין. עובר אחוז חסימה, זה אם הוא חבר חסימה, זה 4 מנדט. אני חושב שהוא כן עובר, אלא אם הוא לא יצא באיזושהי הצהרות, פתאום יפילו את ה... שלא יעשה שטות. שלא יעשה שטויות, וגם אפילו שהוא הולך עכשיו באסטרטגיית הארכיון. מה זאת אומרת? הוא מוציא כל מיני הצהרות של עאידה תומא מחדש, וכל מיני הצהרות גם נגד, כאילו, שהם עם הלהט"בים, שזה משהו בחברה הערבית, שזה קצת, יש מחלוקת מאוד. לא, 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 לא
פתאום זה הפך, כאילו, השמאל ימין, כאילו, כל המגיפה של שמאל ימין עברה מהליכוד וכל המפלגות הציוניות והיהודיות, עברה למפלגה הערבית, למפלגות הערביות. פתאום כן תומך להטאבים, לא תומך להטאבים, ואפילו אמרו את זה משהו מצחיק, כאילו, על המשותפת, מפלגת התחינה. מה זה התחינה? אם אתם זוכרים שהיה עם המלארז, אז פתאום זה, כאילו, יש פה שיח שהוא יותר דתי, לא פוליטי. צריך להגיד, הרשימה המשותפת, אם אנחנו לוקחים את המפה הפוליטית בישראל, זה כמו לשים את סמוטריץ' ביחד עם, לא יודעת מה, עם מרב מיכאלי, או עם... ולפיד באמצע. מבחינת הטווח דעות ו... תקשיב, הדעות של מנסור עבאס, הם פתאום, למה הוא, הרי למה הוא עורר זעם? כאילו, זה משהו חדש על החברה הערבית. הוא עשה, אני לפי דעתי, בגלל שנתניהו עשה נזק לחברה הערבית, אי אפשר לא להגיד, לא, אני גם כאזרח ערבי, הוא כן עשה נזק, אני לא מדבר עכשיו על העם היהודי או לאדמה, אני מדבר על נתניהו, מה הוא עשה לחברה הערבית. הפשיעה היה כבר בעלייה, עכשיו זה שהוא נותן... זה עכשיו אתה פותח לי, מרים לי להנחתה לוויכוח של שעה וחצי. לא, לא, אני לא אכנס בענך. אבל חכה, אתה התבקחנו, פעם באה שאתה בא מתבקח. רגע, אבל הסכמי השלום נגיד, הדברים האלה לא משנים בתודעה קצת? תקשיב, ברגע שמנסור עבאס עשה את זה בשיטה הזו, זה כאילו ללכת כמו בזחילה לביבי נתניהו, להגיד לו בבקשה, וגם התמונה שהוא מחכה לו מתחת לחניון, זה לפעמים מצחיק, אבל זה עשה את העבודה שלו. זה שאתה מחכה לביבי, הוא לא סופר אותך, ופתאום הוא יוצא לתקשורת עם יונית לוי, ולהגיד לה, אני לא נשען על מנסור עבאס, כאילו פעם היה מספק. אז זה כן עוזר לו, עכשיו... זה עוזר דווקא לעבאס. זהו, אני לא יודע אם זה, כאילו, אם אתה אומר בליכוד, אני לא נשען, זה כן עוזר, אבל לעבאס אני לא יודע כמה שזה עוזר. הבנתי. שאלה לסיום. בבחירות הקודמות, בין חצי מנדט לשלוש רבעי מנדט הגיע מהחברה הערבית לליכוד, לנתניהו. כמה יהיה בבחירות הקרובות? תקשיבי, בגלל, אני אגיד לך למה. היה קודם כל הכחול לבן, שהם כבר אינם. כן. והיום, אני אומר לך, מרץ הוא שחקן מאוד חזק בחברה הערבית. שלושת רבעי... שני מעמדים במקום ריאלי צריך. כן. עכשיו, בליכוד, אני מניח שכן הוא יקבל את המנדט, וביבי עושה עבודה טובה. חוץ מזה שהוא אמר אבו יאיר, הוא חושב שזה אסטרטגיה, אבל אנחנו אומרים את זה בלעג. כאילו, שאומרים לבן אדם... לא, אני שומעת שזה גם בלעג וגם בחיבה. לא, בחיבה שאתה מחבק, שאתה זה, אבל שאנחנו אומרים, אבו פלאג, זאת אומרת, אנחנו עושים את זה צחוקים בחברה הערבית ברשת. אני רואה גם סרטונים של תומכים שלו מהחברה הערבית, אבו יאיר. אבל זה, באמת, זה לא כאילו אבו יאיר, עשו את זה אפילו בצחוק. אני אשאל את השאלה הפסיקה. זה טרנד או שזה סתם... תקשיב, בחברה הערבית התחילו בזה כטרנד מצחיק. אבו יאיר, כמו שאמרו על פוטין פעם, אבו עלי. אז כמה מנדטים יהיה בליכוד? אני אהיה זהיר עם זה, אבל כאילו אחד בספק, אני לא חושב, אבל יהיה להם קולות. יהיה קולות. יהיה אתה קולות. אתה אומר, אחד, משהו כזה. אבל בוא הזה. נגיד, אני לא חושב שהמשותפת וגם מרץ וגם מן וגם רם ייתנו לאנשים האלה אם יש... לברוח. אז לברוח. אני אומר לך, אתה מכיר את החברה הערבית הרבה יותר טוב ממני, אני חושבת שזה יהיה משהו באזור השלושה, אם לא יותר. הלאה זה. 30 יום לבחירות, נחיה ונראה. תרשמי אצלך, אני אומר לך, בקושי חצי מנדט. וואלה, אני אשמח עוד 30 יום. אני מריח פה יותר בחירות. זה חודש. עלה אגבריה, תודה שבאת לאולפן, תבוא יותר, היה מאוד מאוד מעניין. טוב, אנחנו עוברים ללירן לוי, כתב משטרה של וואלה ניוז. שלום לירן. שלום, יערה, אחר צהריים טובים. טוב, בוא נדבר על פרסום שלך בסוף השבוע, יחסי מרות עוד פעם במשטרה. כן, חשד למערכת יחסים שמנהל תת ניצב עימד חסן, מפקד מרחב ירושלים במשמר הגבול, שהיה אמור לפחות במהלך השבוע, שבועיים הקרובים להתמנות למפקד מרחב שפלה במשטרה הכחולה. ואנחנו ביום חמישי האחרון חושפים באתר וואלה ניוז, לפי עדויות וממצאים שמגיעים אלינו, שאותו תת ניצב עימד חסן מנהל לכאורה מערכת יחסים עם שוטרת שהיא אחת מהפקודות שלו, פקודה שלו, פקודה ישירה שלו. ונזכיר שפקודת המשטרה אוסרת לחלוטין על ניהול של מערכת יחסים בין פקוד לפקודה, שמתקיימים ביניהם מערכת יחסי מרות. דבר כזה, יערה, יכול, אתה יודעת, זה ממה שנקרא עניין משמעתי, ועלול להגיע עד לכאורה לכדי עבירה פלילית, במידה וימצא שהוא קידם אותה, במידה וימצא שהוא, אתה יודעת, סייע לה בכל מיני דברים כאלה ואחרים, במסגרת מערכת היחסים ביניהם, אבל כאמור, זה מן הסתם דבר שיצטרך להיבדק. אנחנו כוספים את זה ביום חמישי, מה שמתחיל עם... צריך לומר, החשה מוחלטת וגורפת של המשטרה בהתחלה, ואחר כך, אחרי שאנחנו מפרסמים את הידיעה, אנחנו בעצם מקבלים
ממשטרת ישראל תגובה, שבעקבות מידע שהגיע למשטרה, כאילו לא מאיתנו, כבר לפני תקופה מסוימת, זה הועבר לבחינה, לבדיקה של המחלקה לחקירות שוטרים, והם כרגע ממתינים לראות מה יעשו במחש. ולבדיקה הזאת אנחנו לא יודעים עליה כלום? אותה בדיקה במחש? אנחנו יודעים שכרגע מתקיימת איזושהי כן. בדיקה. עכשיו, אנחנו לא יודעים כרגע מה בדיוק מתבצע בתוך הבדיקה עצמה, אבל אנחנו כן יודעים לומר שהיום כבר העלינו כתבה נוספת בעקבות מכתב שעורך הדין פיני פישלר שמיד יהיה איתנו גם, כן? ששלח פיני פישלר ליועצת המשפטית של המשטרה, ובמכתב הזה למעשה הוא אומר, וזה גם מצטלב עם עדויות שהגיעו אלינו מפי בכירים במשטרה, שהמפכ"ל, רב ניצב יעקב שבתאי, ידע כבר אז על כל הטענות ליחסי מרות, יחסים אסורים לכאורה בין תת ניצב חסן לבין אותה פקודה, ולא נעשה שום דבר מהותי בשביל לטפל בנושא הזה, מה שנקרא, לכאורה כמובן, ידע ושתק. וואו, הכל לכאורה, כן, חשוב להגיד, הכל לכאורה. זה מחש, אגב, וואו. זה שאלות שהן כבדות משקל, זה שאלות שמחש יצטרכו לבדוק אותן, יש פה גם הרי שאלה. הרי הסיפור, הדבר הזה של הטענות למערכת יחסים ביניהם, זה לא טענה חדשה, זה לא טענה שצמחה לא היום ולא אתמול, והטענות שאני מקבל, וגם אני מקבל מפי גורמים בכירים במשטרה, וגם עורך הדין פילי פישלר קיבל, זה שאכן, זה מה שנקרא, סוד גלוי במשטרת ישראל, שוב לפי הטענות, ובהחלט, מחש יצטרכו לבדוק את הדבר הזה, להגיד לך שאני אופטימי מהבדיקה שמחש תעשה, לא ממש. טוב, אנחנו זוכרים גם את, אתה יודע, אמנם זה תת ניצב, אבל פרשת הניצבים, המון ניצבים שהוחלפו בתחנה, כמה זה היה, 6 או 7? 7. ואתה יודע, והדבר הזה, כאילו תרבות הארגונית לא משתנה במשטרת ישראל, זה יותר מטריד אותי מהכל. תראי, זה בהחלט, צריך להגיד ביושר, דבר כזה, את הדברים כאלה יכולים לקרות בכל ארגון, בכל ארגון גדול שיש בו, את עובדים בו ביחד אנשים, דברים כאלה עלולים לקרות. השאלה היא באמת, אחרי שזה קרה ואחרי שהמידע הזה לכאורה הגיע לבחירים במשטרה, אז מה עשו עם המידע הזה? טוב. ומי חקר את המידע הזה? מי בדק את המידע הזה? מה שאומרים לי, המידע הזה לא נבדק באופן רציני. הרי אם המידע הזה, נגיד והמידע הזה באמת נבחן ונבדק כמו שאומרים במשטרה, ורכילות זה לא נכון. טוב. אז למה עכשיו להגיד את זה עוד הפעם לבדיקה? כן, לירן, תישאר איתנו. עורך הדין פיני פישלר מצטרף אלינו. שלום, עורך הדין פישלר. שלום, ערב טוב. טוב, תן לי קודם כל התייחסות שלך לדבר הזה, גם המכתב ששלחת. תראי, המכתב ששלחתי מדבר בעד עצמו. אני לא מתכוון לפרוס אותו בתקשורת. אנחנו מאוד זהירים. המכתב הזה הוא פרי מידעים שזורמים. אני יכול להגיד לכם בכאב דבר אחד. אני לא מבין למה מידעים כאלה זורמים עכשיו. בגוף בריא, ולירן יודע את זה היטב, בגוף בריא, כפי שאני חושב שמשטרת ישראל צריכה להיות, מידעים כאלה צריכים לצאת אונליין כשהם קרו, כבר אז, לפני 3.5 שנים, לפני 2 שנים, עכשיו לפני מינוי מפכ"ל בוועדת גולדברג. הדברים האלה, כשהם כל הזמן מתחת לאדמה, כמו הר געש ובוערים, פתאום מתפוצצים. מתי הם מתפוצצים, תשאלי אותי? כאשר יש סבב מינויים. סבב מינויים של ניצבי משנה ותתי ניצבים וניצבים, אז פתאום כל הרחש בחש. מה זה מראה לנו? זה מראה לנו על ארגון חולה. כי אם הארגון היה בריא, הדיווח הזה היה צריך להיות על השולחן באותה נקודת זמן. אז אנשים באומץ אמנם מוציאים את המידעים האלה בזמן כפי שנוח להם, אין לי טענות להפך, אבל אני מצפה שהמידע הזה, כי הוא מידע חשוב, יצא בזמן. למה? כי אם בן אדם לא יכול להיות ניצב עם מידעים כאלה, אז הוא גם לא יכול להיות תת ניצב עם מידעים כאלה, okay, סליחה שאני אומר לה. פישלר, בוא נשמע את תגובת, פישלר ולירן, בוא נשמע את תגובת המשטרה. בניגוד לנטען, כבר בשנת 2018, לאחר שהתקבל מכתב אנונימי בנושא, הטענות נבחנו על ידי מחש, שהחליטו כי אין מקום לפתיחה בחקירה פלילית, ואין על ידי מחלקת משמעת. עוד בניגוד לנטען, מפקד מגב דאז יעקב שבתאי, דיווח על הנושא למפכ"ל לשעבר אלשיך כמתחייב, נציין כי לקצין נערכו כלל הבדיקות המקובלות, טרם דיון השיבוצים, ונמצא כי אין מניעה למנותו לתפקיד. לאחרונה, מיד עם קבלת מידע נוסף בעניינו של הקצין, נבדק הנושא פעם נוספת מול מחש, ואנו ממתינים לבחינתם כמקובל.
מה, קודם כל, אני מברך על האיזון הנכון של ההודעה של, של הדוברות. אני רק יכול להגיד לך, ואני חושב שתכף לירן יעשה כן כן עם הראש, אני רק יכול להגיד לך שאנחנו מצליבים גם את הודעת הדוברות, ויש בידינו עובדות, טיעונים, ראיות, מידעים, שסותרים בלשון המתה גם את התגובה הזו. סתם אני אתן לך דוגמה. האם עדותו של המתלונן לכאורה בפרשה הזאת בכלל נשמעה בין במחש או בין במשמעת? אז התשובה היא לא. אני נתבקשתי להעביר את הטלפון הנייד שלו היום. אז תשמעי, אנחנו לא נולדנו אתמול. הרי אנחנו, בכל הכבוד, התמודדנו כבר עם מינוי של צ'יקו אדרי, התמודדנו בוועדת גולדברג עם קובי שבתאי, והשופט גולדברג קיבל את עמדתי, בדעת מיעוט אמנם, אבל כלומר, יש לפנינו מלאכה גדולה. המטרה שלנו היא אחת, היא לא לפגוע חלילה, לא בקובי שבתאי, ולא במועמד של אירן לוי עכשיו מתעסק. יש לנו כוונה אחת. את יודעת מה? שתי כוונות. אחת, לנקות את האורוות ואת השורות, אחת ולתמיד במשטרת ישראל. שתיים, למען הדורות הבאים. את זה חשוב לזכור. תזכרי טוב, מה שהמשטרה בא תמיד כלפי האזרח הקטן, בטענות, בכתבי אישום, באשמות, וכו' וכו', קודם כל נאמר קשוט עצמך קודם. ותגובת המשטרה עצמה שעוברה ללירן, על התגובה עצמה יש כנראה ללירן מידעים שסותרים אחת לאחת התגובה. אז בואי נמתין בסבלנות לעבודת מחץ. חברים, יש לי איזושהי בעיה קצת עם... כדורגל משחקים 90 דקות. כן. יש לי קצת בעיה עם... אני חייבת להגיד לכם, אני אשתף אתכם, המפכ"ל החדש, גם בעניין הזה, לפי הטענות, כך לכאורה לפחות הוא ידע על הדברים, וגם בעניין עם סלמון טקה, עכשיו אנחנו מתבשרים שכנראה הוא גם ידע על אותו שוטר. לא כנראה, לא כנראה, ידע. אוקיי, תן את הפרטים, לירן, תן את הפרטים. תן את הפרטים, לירן. טוב, אנחנו ביקרנו כאן את, בחריפות את יורם סופר, מפקד מחוז חוף במשטרה, שעל דעת עצמו, בלי להתקן את המפכ"ל, החזיר את השוטר הזה לשירות במשטרה, לא דובים ולא יער. אחרי שככה ביצענו עוד כמה וכמה בדיקות נוספות, ההחלטה הזאת, זה גם התפרסם בשבוע שעבר, ההחלטה הזאת הייתה החלטה משותפת שהתקבלה על ידי, גם על ידי המפכ"ל, גם על ידי מחלקת משמעת במשטרה, גם על ידי יורם סופר, על ידי כולם. אז לבוא ולהגיד שהמפכ"ל לא ידע, כפי שהיו כאלה בגורמים כאלה ואחרים שטענו, פשוט לא נכון, ידע ועוד ידע. פישלר, אנחנו אומרים, כן, אנחנו אומרים 100 ימי חסד, אבל בינתיים... יקבל 117, זה לא, עזבי את ימי חסד. כן. גם לעם ישראל מגיע ימי חסד. כן. עכשיו תראי, גרון עמוק סיפר לפישלר על הסיפור של הניצב יורם סופר, שביום הראשון לתפקיד שלו, בשושו, אני מסביר בשקט בשקט, ביקש להחזיר חזרה את אותו הקצין היורש שמתנהל לגדול הליך פלילי. ואנחנו הוצאנו את זה החוצה. ואז מסתבר שהמפכ"ל ידע או לא ידע, עשה אחר כך איזו מסיבת עיתונאים במחוז חוף, ואמר, טעות, אני מעביר אותו לכבאות. אגב, הפתרון הזה, אנחנו המצאנו אותו לקרמשנית, אני מזכיר לך, כדי שיקבל ניצב משנה וניסו להעתיק. אין קשר בין הפתרון שגרמו עוול לאדון קרמשנית והדרגה בכבאות, גם שם הוא לא ידע להחזיק זרנוק, לבין הניסיון כאן. אגב, אומר נציב שירות המדינה, במכתב לשרה, תמנו שטה, תבדקי אותי, כותב לה בכתב, הוא לא יושאל ולא יעבוד בכבאות. כלומר, יש סתירה גם פה, מהותית, בין מכתבו של פרופסור נמציב שירות המדינה, לבין מה שאומר המפכ"ל לעורך הדין ציון אמיר, חברי שמייצג את המשפחה. אז אני כבר לא יודע למי להאמין. זה אומר בכו, זה אומר בכו, והנה הפוליגרף צריך להתחיל לעבוד עכשיו מחדש. טוב, לסיום פישלר, ממש לסיום, יש לנו זמן קצר לעסוק בזה, למרות שרציתי יותר, אבל לא נותר לנו זמן. מתפרסם ביום חמישי על אלשך וגם על קלינגר, שהייתה נציבת שב"ס, שישבו בבית בזמן מה שנקרא צינון וקיבלו כסף. אפצ'יק. צינון זה אפצ'יק. כן.
יש דבר ש... את יודעת, פרופסור זליכה עוד מעט יהיה בכנסת או בממשלה, אני מאוד אוהב אותו. לא, כנראה שלא, כנראה שלא יהיה. אני מאוד מקווה שכן, כי הוא צריך להסביר. אני אוהב את הפרופסור הזה. כן. אני מאוד מעריך אותו. אני רוצה שהוא ייתן לנו פעם הרצאה, מה זאת תקופת הסתגלות למפכ"ל, לתשעה חודשים, עם אוטו צמוד שיושב בבית, ה-900,000 שקלים. אני לא מבין את הדבר הנורא הזה, שבן אדם במעמד כזה כמו מפכ"ל, אחרי שעשה קריירה מפוארת, בציניות אני אומר במשטרה, אבל בשבק אולי כן, ומקבל סכום כזה עם אוטו צמוד, 900,000 שקלים, מה הוא צריך להסתגל? את יודעת מה? אני אגיד לך משהו. כן. עם ישראל צריך להסתגל. עם ישראל צריך להסתגל לנזקים שהוא הותיר אחריו, ועם ישראל צריך לקבל מיליונים, ולא הוא צריך לקבל דמי הסתגלות. טוב, אז רק נגיד דוח השכר שפורסם של משרד האוצר, מגלה כיצד המשיך הציבור לממן, גם אמרנו אלשך, קלינגר וגם אחרים. לירן, סיכום שלך של הדברים? הוא דיבר על אלשך, אז אני אלך לשב"ס ברשותך, על אופרה קלינגר, שכולנו כן. זוכרים את פרשת הסוערות בחלק גלבוע, פרשת החשד לסרסור בסוערות. היא הייתה נציבת שב"ס באותה תקופה, אנחנו גם זוכרים את החשה הגורפת לחלוטין, שזה שקר מוחלט ואת הניסיון שלהם להסתיר ולטייח את הפרשה הזאת. אגב, היא בעצמה, ברעיון פרישה שהיא נתנה לדמרקר, עודתה שמדובר בכישלון שלה, לא נראה לי שהסכומים האלה, בטח לא לאורך הזמן הזה, לא חושב שזה משהו שהגיע לה, ואני חושב שזה צריך לתקן את זה. אין שום סיבה, אני לא מכיר אף אחד במגזר הפרטי שיש לו כזה, נקרא לזה מצנח זהב, כן. אני לא מכיר את זה. וזה נבחרי הציבור, עליהם זה מותר. רק, אני מסכים לכם שבתקופת רוני אלשיך הוא החזיק את זה כדגל, הוא קידם את פסק הדין של בית המשפט בבית הדין לעבודה, היעדר ביטחון תעסוקתי לשוטרי משטרת ישראל. אגב, גם פה פרופסור זליכה, אני מזמין אותו לתת לנו הרצאה על הרעי, אני למדתי כלכלה פעם שהייתי צעיר, מה זה היעדר ביטחון תעסוקתי? תגידי, לך יש ביטחון תעסוקתי? האמת שלא. לי יש ביטחון תעסוקתי? ללירן יש ביטחון תעסוקתי? מה זה הדבר הזה? אתה לא שוטר, במחילה. טוב, חברים, עורך הדין פיני פישלר, לירן לוי, כתב המשטרה של וואלה ניוז, תודה לשניכם, תודה רבה על הדברים. נמשיך לעקוב. תודה רבה. משפט ממש, חייבים לצאת פרסומות. קודם כל צריך להגיד שיש כן עובדי מדינה, שיש להם מבעת עיסוק בנושאים מסוימים, באוצר בעיקר או בכל מקומות, יש להם ניגודי עניינים שאסור להם לעסוק ככה עם כל מיני דברים, אז המדינה משפה אותם. מדובר פה על מאות אלפי שקלים. אבל לא בסכומים האלה, לא בצורה הזאת, וגם לא לאנשים האלה, כי ככל שאת יורדת למטה, אז בכלל לא רלוונטי. אגב, בנט אתמול פרסם תוכנית סינגפור, התוכנית הכלכלית שלו, הוא לא פרסם את כולה, הוא פרסם את חלקה. אני מקווה שיתפרסם התוכנית הכוללת, נראה שם נגיעה בעובדי ציבור עם הפנסיה התקציבית. רגע, שנייה, סליחה, עם הפנסיה התקציבית המאוד שמנה, אני לא מדברת על הקטנים, אני מדברת על אלה שמקבלים עשרות אלפי ויותר, ועל אותם אלה שיושבים בבית ומקבלים כסף, ועוד ועוד בעיות במגזר הציבורי. מי מתעסק עם בעיות תקציביות? לטפל במגזר הציבורי. חברים, הפסקת פרסומות קצרה קצרה, ויש לנו עוד עניינים, מיד חוזרים. חזרנו עם שאלת בחירות, הפינה השבועית שלנו כל יום ראשון, שי רוזנגרטן, שלום שלום. שלום. והיום עסקנו בעניין הבדואים, הפזורה הבדואית, נכון. ועוד השאלות הנלוות. בוא בדיוק. נציג קודם כל את השאלות. פנינו, צריך לומר, כל שבוע אנחנו פונים לכלל המפלגות. בדיוק. בשתי שאלות ספציפיות בנושא מסוים. חלק עונים, חלק לא עונים, זה מאוד משתנה, וגם נכון. זה מעניין כמה זה משתנה. בוא נציג את השאלות נכון, השבוע. נכון, אז באמת הנושא של היום הוא נושא מאוד מאוד בוער. הנושא של הסוגיה הבזורה הבדואית, ראינו גם את, את פרשת הרשיף, גם את הפריצה לבסיס נבטים, וגם את ממש היום הוגש כתב אישום על הפרשה של אונס הילדה בת ה-10. אנחנו רוצים לשאול, בעצם רוצים לשאול את המפלגות, מה עמדתם בנוגע לשתי שאלות יחסית פשוטות. א', האם תפעלו להגברת אכיפה למיגור תופעת הפוליגמיה בקרב הפזורה הבדואית, ואנחנו תכף נפרד ונזכיר כן. יותר. והשאלה השנייה, האם תתמכו בשינוי מדיניות הפתיחה באש לעבר משיגי גבול, בדיוק פרשת הרשיף. בדיוק, אוקיי, כן. לא, זה בעיקר בפסי צהל, שאלנו כן. אותם פסי צהל, אבל אני רוצה להתייחס לפוליגמיה, כי אני גם עשיתי שיחות רקע בעניין הזה, ובעניין הפוליגמיה צריך לומר,
ברגע שיש פה ריבוי נשים, אז יש גם לכל גבר שיש לו מספר נשים, אגב, זה לא מתועד ברשם האוכלוסין וכולי, אבל גם יש מספר רב של ילדים מכל אישה. ילדים יכולים לגור בארץ ישראל, הם גם יכולים לגור בשטחי ברשות. הם יכולים בעצם להתחנך בעזה, לקבל חינוך של חמאס לכל דבר ועניין ולהגיע לפה. ולהגיע לישראל במסגרת החוק, והחוק מותיר להם, ואז אנחנו פשוט מגדלים פה אנשים שעשויים לעסוק בטרור וכו' וכו', וההיסטוריה מלאה בדוגמאות. ולכן השאלה עם הפוליגמיה, זו אותה שאלה שהחלטנו להפנות לכלל המפלגות, כדי להבין איפה הם עומדים בעניין הזה. בואו נתחיל עם התגובות. בדיוק. אז התגובה הראשונה שאני רוצה להראות היא התגובה של מפלגת יש עתיד. תגובה שאם לומר את האמת גם בהתאם לתגובות שקיבלנו עד עכשיו יחסית מופשטת. המערב הפרוע הם אומרים ששורר בדרום זה כישלון ארוך שנים של נתניהו, איך לא, ההתייחסות, מדינה שפויה חייבת להכיל את הריבונות שלה בכל חלקי הארץ, זה תפקידה של המשטרה ואנחנו נפעל לכך. ויש עתיד הם מוסיפים, מתנגדת לתופעת הפוליגמיה ותומכת בהחלטת היועץ המשפטי לממשלה לחוף את ה... זה מעניין שיש עתיד מתנגדת לתופעת הפוליגמיה ושהם אומרים את זה, וזו אמירה חשובה לגבי השאר אכיפה וכו'. אוקיי, הבנו. כן. ציונות הדתית. ציונות הדתית, המפלגה השנייה הביאה לנו כבר מה שנקרא תשובה יותר תוקפנית, נקרא לזה ככה, כלפי התופעה הזו. א', הם עונים לגבי הסיפור הזה של המיגור תופעת הפוליגמיה, הם רוצים לתת כלים אפקטיביים לאימוץ דוח ועדת פלמור בנושא הפוליגמיה, אולי אחרי זה נתייחס טיפה מה זה אומר. יחד עם זאת הם אומרים שדרושה רפורמה כללית בנושא יבוא הנשים הפלסטיניות משטחי רשות, בדיוק מה שאמרת קודם, ומעקב בנושא קצבאות הילדים והבטחת הכנסה. פה ראוי לציין, ואני רוצה באמת לעצור ולומר שנעשתה פה איזושהי שיטה סיסטמטית בקרב הפזורה הבדואית. אותן נשים שהן בעצם נמצאות במערכת יחסים פוליגמית נרשמות בתור רווקות עם ילדים, אימהות יחידניות או בתור אלמנות, ובעצם הרבה פעמים אנחנו רואים שהן מתחתנות בסתר, אף אחד לא יודע את זה, והן נרשמות שוב בתור אימהות יחידניות עם ילדים. הכסף מקבלות, זורם מהמדינה, זורם, ויש להם בתי דין שלהם ונישואים ורשמים שלהם. בדיוק, ומקבלות את המימון הזה מביטוח לאומי על חשבון המדינה, על חשבוננו, ממש התופעה הפסולה הזו קורית. ובנוגע לפתיחה באש, זו באמת השאלה השנייה, אז הם עונים נדרש שינוי בהוראות פתיחה באש מחד, כך שחיילי צה"ל יוכלו להגן על הציוד הצבאי בכוחות עצמם, ומנגד פעולות אכיפת הריבונות על ידי המשטרה בכפרים הערביים למציאת נשק ותחמושת, תוך הגשת כתבי אישום ללא עסקאות טיעון. אוקיי, זה מעניין, צריך גם אולי לשנות חקיקה בעניין, עונש מינימום. אוקיי, בוא נעבור לימינה. כן, והתגובה השלישית והאחרונה שלנו להשבוע, שקיבלנו תגובת ימינה, הם טוענים ימינה עם מפלגה היחידה, שהציגה תוכנית סדורה לכל נושא הפשיעה בגליל ובנגב, בדגש על הפזורה הבדואית, הם טוענים שכחלק מתוכנית ימינה להחזרת המשילות בנגב ובגליל, הם ימשיכו את פעילות מיגור תופעת הפוליגמיה שהתחילה שרת המשפטים לשעבר איילת שקד, אם נאמר, אז באמת הייתה שרת המשפטים, כאשר הוקמה ועדת פלמור והגישה את מסקנותיה. לגבי התשובה השנייה של פתיחה באש, הם מעוניינים להחזיר את המשילות באמצעות הקמת משמר אזרחי חדש, שמתבסס על חטיבת מילואים, לוחמי מילואים שיקבלו סמכויות נדרשות, ונוכחות תהלילית במוקדי הפשיעה. אני, זה סוג של מעין פלוגות לילה, אם נחזור לימי הפלמ"ח. כן. אני רק שואל, איזה סמכויות יוכלו לקבל אותם פלוגות לילה, לעומת חיילי צהל? אני לא כל כך... בוא נגיד, יש פה משהו מקורי, אבל הם שמים את זה לדגש. עכשיו תשמע, אני יכולה לדבר על התגובה של יש עתיד, על זה, בסדר, אבל אני רוצה לומר ככה, יש עתיד, הציונות הדתית וימינה הגיבו. נכון. יותר מעניין אותי מי לא הגיב. הליכוד שבאופן עקבי לא מתייחסים לשאינטות, כי הם לא... לא מוכנים להגיב לשום דבר, לא רוצים להתחייב. הם לא רוצים להתחייב לשום דבר. תקווה חדשה שמאוד הופתעתי שהם לא התייחסו, זו מפלגה שמגדירה את עצמה ימין, ואנחנו מכירים את האג'נדה שלה, ובעיקר אנחנו רואים כל מיני פוליטיקאים מסתובבים בשטחים, בנגב ובתקופה האחרונה, באזור של הפזורה הבדואית, הרבה הבטחות נזרקות באוויר, המון התחייבויות, אבל כששואלים אותם שאלות ממוקדות, הם לא מגיבים. מפלגת העבודה, שיש לה את הראש, מרב מיכאלי, שיש לי הערכה לפחות לפעילות הפוליטית, למרות שאני חלוקה על דעותיה, היא ראש מפלגה, היא אישה פמיניסטית, היא צריכה להתייחס לפרשת הפוליגמיה, לא הגיבו, נשלחו השאלות, נשלחו כמה פעמים. כן, נשלחו השאלות כמה פעמים, כולל תזכור. כנ"ל מפלגת מרץ, שיש שם את גם ניצן הורוביץ וגם תמר זנדברג, שגם מגדירה עצמה פמיניסטית וכולי, לא מתייחסים לתופעת הפוליגמיה. תשמע, זה מאוד מטריד אותי הסיפור הזה, הם ידעו להגיב לנו בנושאים אחרים, בנושא הזה הם לא מגיבים. בהקשר הזה אני גם רוצה, סליחה שאני קוטע. מפחדים לאבד קולות, זה הכי פשוט שיש. כל מפלגה שפחדה לאבד קולות, שתקה. אגב, היחיד שמעניין אותי שאין לו שום נגיעה של קולות שם ולא הגיב, איבט.
זה בדיוק מה שבאתי לומר, אתה יודע מה, קראת לי את המחשבות, בדיוק באתי לומר שכדי לצרף לתוך אלה שהזכרת, שזה מרץ ומפלגת העבודה, גם את אביגדור ליברמן ואת ישראל ביתנו. באמת. אתה יודע, את כל הקמפיין שלו מסתובב סביב חרדים, כמה שהם שואבים את כספי המיסים וכספי המדינה, אבל מה לגבי הפזורה הבדואית? הרגע אמרנו, קצבאות הילדים, שכל הזמן אומרים ומדברים שהחרדים לוקחים את קצבאות הילדים, ובפזורה הבדואית, אנחנו רואים איך הדבר הזה מגיע לקצבאות הילדים של אותם בדואים, ולזה אף אחד לא מתייחס. שי רוזנגרדן, תודה רבה על הדברים, שבוע הבא נושא חדש. אבי גרינצייג, תודה שליווית אותי בשידור הזה. תודה לכם שצפיתם, אנחנו נהיה פה גם מחר בשעה 16:00 זמן כנסת, אחרינו עודד מנשה.